תקשיב, אנחנו שולחים את עוקץ בלתי נראה פורטבול פול שלנו, ומוכר למעלה עם פתק. נא למכור, תיקח 10% רווח. ביי. אז אתה רוצה לממש את המכניקה של טורצ'לייט, אין לי שום בעיה, בוא נדבר על זה. אני חושב שיש לנו מלא פמיליאר בגלל כל הקסם הזה של הפיינד פמיליאר ב... הבעיה היא שמה שמפקיד זה שמישהו יגזלה את עוקץ ויחטוף לו את החור. רגע, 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 דבר שאני לא, הוא יכול להיות, הוא יכול להיות בלתי נראה, ו... אבל זה לא איב כמו שיש בגרסאות הקודמות שפעם ביום יש לו פליי שיפט לגיהנום או חזרה. רגע, לא, מה עשיתם? יחפש אימפ בלתי נראה בשביל להרוג אותו ולחטוף לו את ה... לא, אבל אם אתה רואה אימפ בלתי נראה... לא, לא, תקשיב, למה שווטרן סולג'ר ישמע כנפיים ועופפות לידו, יחשוב שמפלצת במבוך תוקפת אותו, יראה לשם חץ וימצא חור ובשי על הרצפה, הוא בודק מה זה, היי, יש פה מלא זהב. אבל רגע, שנייה, שנייה, שנייה. תסבירו לי בבקשה מה בדיוק עשיתם עם ה-Rings of Spell Storing, איך זה כל העסק הזה עובד? אני חושב שהם שמו בזה מלא Find Familiar. פשוט הטענתם איזה Find Familiar? מה שקורה זה שאני אגיד בטיל Find Familiar? לא, הוא עושה את זה לפני המנוחה הארוכה. כן, אני מתיר את זה לפני מנוחה, כאילו מטיל את זה לטבעת, נותן את זה למישהו אחר, והוא כאילו... אוקיי, אז נגיד באמת לא השתמשתם בספל סלוט יום אחד כשהייתם בעיר, אתה יכול לעשות את זה עם כמה ספל סלוט שאתה רוצה, אבל לאט לאט זה נגמר, אני מקווה שאתם עוקבים אחרי זה. כן, העניין הוא... רגע, רגע, שנייה. יש לנו כמה בעיות עם המכניקה של זה, כי... שאלון מטיל את זה, הוא בעצם לא מטיל את זה במשך שעה. הוא מטיל את זה לטבעת, למה? כי אם אני מטיל את זה, אני צריך לשלם את השעה. לא, הוא עדיין צריך לטיל את הלחש המלא. יפה, אז הלחש המלא ואתה משלם. והוא גם משתמש בכל, הוא גם משתמש בעלויות באותו זמן. אוקיי, עכשיו, שאני מטיל את ה-Fine Familia מהטבעת, גם אני צריך את השעה עכשיו? אני חושב שכן. יש פה איזה כפילות במכניקה. זה לא שעה, זה 10 דקות. לא, פיימיר זה שעה. בוא נראה מה כתוב על פיימיר פמיליאר. לא, לא כתוב על פיימיר. זה שעה ו10 דקות זה של הריטואל, החלפתי ביניהם. שנייה. לא, זה משנה, תמיד שוכחים. תמיד שוכחים. אני תמיד עושה פיימיר פמיליאר כריטואל, אז 10 דקות. לא, זה שעה. אני תמיד מתבלבל, אני חושב על זה תמיד שעה ועשר דקות, השעה זה הריטואל, עשר דקות זה הרגיל. You can cast any spell, the spell uses the slot level, spell save DC, spell attack bonus, and spell casting ability of the original caster, otherwise treated as if you cast the spell. אז כן, כן. לא צריך להטיל אותו בנושא. אז אני אגיד שכן, כי... שמע, Ring of Spell Storing היא עדיין מאוד מאוד שימושית כי נותנת לך extra 5 levels of spells. כן. שאתה יכול לשמור לה אחר כך. בעיקרון מה שהוא מביא לך, הוא מביא לך spell down וspell slot בשבילו. אילם, שנייה, אנחנו יודעים מה זה לא נותן. אז כאילו אתה מטיל את הלחש רגיל. כן. אוקיי. אבל אתה עוד צריך לשלם... אז אם אני מטיל את הלחש רגיל יהיה 10 דקות ולא שעה ו10 דקות? לא, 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 זה שעה ו10 דקות. שעה ועשר דקות אם זה ריטואל, אם זה רגיל זה שעה. כן, עכשיו אתה יכול לעשות את זה למעמד כריטואל ואז לקחת שעה ועשר דקות ואתה מטיל את זה לתוך הטבעת ואתה מבחינתך סיימת את העבודה, שילנת את הכתורת שלך ואז כשמשתמשים בטבעת זה עולה שעה להטיל את זה, אבל זהו. כן. כאילו עקרונית גם אני יכול להטיל את זה 5 פעמים בטבעת, שקיעה 5 שעות. כן. ואז כאילו... אתה משקיע 6 שעות בטבעת, ואתה אפילו לא מבזבז ספל סלוטס. כן. ואז בעצם, בזמן שאתה מטיל את הטבעת שלך, את הלחש, אתה יכול שמישהו יטיל מהטבעת תוך כדי זה, ואז יש את הפעילות שעה. כן, כי אתה רק צריך לגעת בטבעת בזמן שבסוף הטלת הלחש, מישהו אחר יכול להטיל. זה כבר מתחיל להיות מוזר למען האמת. לא, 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 תחשוב על זה ככה, ערן. הוא... הוא הטיל את הלחש לטבעת,
עכשיו יואל סקרול יושב, מטעיל שעה את הלחש, הוא עושה ריטואל. 10 דקות אחרי שהפמיליאר של סקרול עובר, הוא נוגע בטבעת, טועל אותה באחד נוסף, מישהו אחר מתחיל לעשות לה אטונמנט בזמן שהוא מטעיל. אתה לא צריך אטונמנט כדי להטעיל את הטבעת, אתה צריך רק לגעת בה. כן, זה עדיין נשמע לי קצת מוזר. זה אומר שחוץ מהטלה הראשונה שלו, כל משתמש צריך שעתיים. כאילו, הטלה הראשונה גם תהיה שעתיים, כי מישהו כבר יהיה עתון לזה, אז שעה ועשר דקות להטיל, שעה להשתמש. הטלה השנייה, מישהו אחר עושה עתונמנט, כשהוא מסיים את העתונמנט, כבר הריטואל בפנים, הוא מתחיל, לאברוס יש 50 דקות מנוחה, ואז הוא מתחיל לריטואל נוסף. בקיצור, באברוס... וואו, אתם מעבידים את הקוסם שלכם מאוד קשה, מתשלום! לא, יותר מזה, אתה יוצא שאתה משלם חומרים עוד. מה זה בלי תשלום? כן, לא, אנחנו... אני, אל תדאג, אני לוקח מהחבורה... רגע, אני לא רואה בדף דמות, אני לא רואה בדף דמות של סל רינג או ספל סטורינג, אז איך הוא מטיל פמיליאר? זה לא של צל, זה עכשיו אצל סקרול. אצל סקרול, למה? כי סקרול משתמש בארבע ספלס הנותרים כשילד. יש שם ארבעה שילדס? יש ארבעה שילד גם מטיילים בפנים. כן, שיר הטילה לו ארבעה שילדס. אז תכלס, אז כן, אז עשיתם... עשיתם פיין פמילר, אחד השתמש בו, העברתם את הטבעת, עשיתם פיין פמילר שוב, אחד השתמש בו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ואז ארבע שילדס. כן, ואז שיר כזה עושה, וזהו. לא, יש עוד ארבעה... מאוד מהר היא אומרת את זה. לסקול עוד לא יצא להשתמש בארבעה שילדס, זה מדי בפנים. מעניין. כן. זה מה שנקרא לנצל את המערכת. אנחנו לא כתבנו שום דבר את החוקים שהמערכת שהיא כל כך מומחת. אני בעד ניצול קצת ציני ומשעשע של החוקים, זה סבבה, זה כיף. אפשר לספר סיפור? רגע, כמו שאמרתי, אני אומר לכם זה שוב, שאם זה פמילר אחד מסתובב והוא לא עושה הרבה, אז אני די לא אתייחס אליו, אבל אם כולם מתחילים להשתמש בהם ולהתעלל בזה, הם יפכו למטרות. אוקיי, סיפור. דבר. אז שבוע שעבר, ארוחת בוקר בעבודה, איכשהו הגעתי להגיד, כן, אני שומע בדרך לעבודה ספרים, איזה סוג ספרים, פנטזיה. אז מישהי מרימה גבות, אני אומר לה, לא, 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 לא פנטזיה מהסוג הזה. אז היא אומרת לי, לא, לא, אני מבינה אותך, אני משחק את D&D, אני כזה, וואלה. אז היא אומרת, כן, כן, אני משחק את D&D, הכל בסדר, אני מבין אותך לגמרי, הרוג מנק, שדו מנק שלי נמצא כרגע בלבל 9. אז היא מסתכלת עליי, נו שיט! אז היא עושה לי, קיצר, הבליידס, לא, רגע, לא, לא, איך קוראים לזה? הוורלוק שהוא לוחם? הקסבלייד. אז היא אומרת, כן, האקסבלייד שלי, יש לי, בחבורה שלנו אני הקסבלייד, ויש לנו שני מנקים, אחד מהם הוא שדו מנק, אנחנו לבל 11, הקסם האהוב, אהוב עליי, זה, רגע, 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 וויץ' בולט. היא אומרת לה, מה? זכר של קסם. אז היא אומרת לי, לא, לא, אתה לא מבין, אני מטילה אותו באיזה לבל 5 וזה, ודופקת, כאילו, בבוס עם נזק וזה, אני אעשה לה, לא, לא, לא קראת נכון את הספל. אז היא אומרת לי, לא, לא, אני אומרת לך, גם הדיאמית שלי אמרה, וזה, אני אומר, פתחי את הספל. קיצר, אני פותח את הספל, אמרת לי, הנה, בבקשה, אתה רואה, אני מטילה את זה בלבל גבוה יותר, אז הדמג שלי עולה, אני אומר, לא, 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 האינישיאל דמג של החולה, התור הראשון, את עושה מלא נזק, ואחרי זה, זהו, חרש מנזק. אז היא כאילו, יושבת, קוראת את זה, מסתכלת עליי, למה אתה הורס? אני לא רוצה שתפגוש את הדיאמית שלי, אני לא מתברר שהדמג שלה, היא רצתה, חלק מקפסתי על החלק הזה בשיחה, נמצאת קומה מתחתנו, אז היא רצתה להגיד, כן בוא אני אביא אותך על דיאמת שלי, ואתה, היא תראה לך שאתה טועה, אז אני אומר, את בטוחה שאתה רוצה להביא אותי אליה. אז בסוף אם אתה לא, אני לא מכירה אותך על דיאמת שלי, תודה רבה, ביי. אני עדיין, יש לי במשחק אחרי שאני משחק, אני משחק רט פולק, ולרט פולק יש פאק טקטיקס, אז כל לחש עם התקפה שיש אני לוקח, כי... אני מכוון לקריטים ולעשות הרבה נזק, והוא הולך גם עם וויץ'בולט, כי וויץ'בולט זה עדיין נחמד. אוקיי, אבל זה נוח ללואו לבל, אין סיבה להטיל אותו בלבל גבוה יותר.
אז אולי אני, I will switch it out מתישהו מוכר אותו. זה סורסורר. אוקיי. אגב, היית יכול להגיד לה, אולי ראית אותי ב... נכון, תגיד לך, תן את הקישור ליוטיוב, תראה את המשחק או משהו. בדיוק, היית מנצל את זה, היית אומר, אני שחקן מפורסם. האמת שהתקשרו אליי מקריטיקל רול, שאלו אותי אם אני זמין למשחק ביום חמישי הקרוב. היום חמישי הקרוב אני בהרוקון. יום חמישי הקרוב אין משחק כי חרגים. כן, זה מה שאני אומר, הרוקון, כנס שיש בו שלוש משחקים. הרוקון? זה בדיסנגוף סנטר? כן. הזמינו אותי בשביל שאני ארץ רביעי, אמרתי להם לא. בשביל מה? שאני אריץ את המשחק הרביעי. הם פשוט מזמינים דיימים, ואז כשאתה מגיע למקום, אין לי מי לדבר. זה הפעם השנייה, כאילו שהרצתי, ואני מגיע למקום, הבטיחו שתייה, מקום מסודר, אוכל, כלום. אתה מגיע ו... קרים! רגע, הלכת לדיסנגוף סנטר לראות איך זה נראה? לא, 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 בשני הכנסים האחרונים. בדרקוניקון האחרון היה פשוט נוראי. אני חייב להגיד. היה נורא, ובקודם גם שרצתי היה על הפנים. כאילו, אתה מגיע, הם לא יודעים איפה אתה יושב, מי אתה. אין לך עם מי לדבר, כי הבן אדם שאתה בא לדבר, כשדיברת איתו במשך חודשיים שהוא מנסה לשכנע אותך לבוא, הוא לא בנמצא, לא פיזית ולא בנייד. דווקא בכנסים האחרונים שהייתי, היה די סבבה. למען אם אתה רוצה ללכת לקרמיקון, הם בכלל סבבה, רוב האנשים שהם חברים שלי. ורק בדרקוניקון האחרון פשוט היה נוראי. Anyhow, עידן, יכול להיות שתשגת לנו קלריקית נוספת? מה? קלריקית נוספת לאימן. מעניין. אנחנו מחפשים עוד קלריקית. אני אברר את הנושא. אוקיי, אנחנו סיימנו הדלקת נרות, פספסתי משהו? מעולה, כן. אנחנו דיון עלה שאולי יש לנו קלריקית חדשה לאימייל. לא פספסת שום דבר. אף פעם של סיפור למען האמת, אבל סבב, בסדר גמור. אני ראיתי את רייז אוף סקייווקר, ו... התאכזבת. הוא נוראי, אוקיי? אני חובב סטאר וורז, I'm the fucking saber runner, אוקיי? ו... ואני ראיתי את כל הדברים שג'י-ג'י אייברמס עשה. זה הכי גרוע. אני אמרתי, אני לא מוכן יותר לשלם לסטאר וורס. פשוט חולבים את זה והם רוצים... לא, לא, ה-Force Arises, ה-Force Awakens היה לא רע. השני, הבא אחריו היה, זה פשוט כאילו סובב את הכל ושום דבר לא עבד וקפיצות אברמזיות ו... אוי ובוי. לא, לא יודע, אני חושב שהם די ביטינג הדד פורס. אני הולך לראות אותו ב-30 לחודש, פשוט יש יום מילואים שהבסיס שלנו הוא דלת מוקנוע. אז אני אלך לראות את זה, כי למה לא? הסרט הזה, אני נשבע לכם, הרס לי את הסוף שבוע. ואתמול בערב ראיתי The Witcher וזה לא עזר. Witcher היה חמוד. הבנתי שהסרט טוב. וויצ'ר הוא נהדר, ראים את הפרק הראשון, מצוין, מדהים, עדיין לא שיבר את המסבוח מספיק. אוקיי. ולא ספוילר. אני אהבתי את הסרט, כאילו סיימתי את כל העונה. לא, אני בטוח שהוא נהדר, וויצ'ר הוא נהדר, פשוט סקייווקר זה עד כדי כך גרוע. אנחנו יכולים להתחיל, או אנחנו רוצים להתגש? כן, שלחתי לך הודעה, תעיף מבט זריז, יופי. אוקיי. ערן, רק שאלה אחרונה, תיקיית קבצים, הסתכלת עליה או... אני אסתכל על מה ששלחת לי אחר כך, כי זה לא משהו שאני אתעסק איתו עכשיו. אולי אפילו תשלח לי עוד הודעה כדי שאני אסתכל על זה, כדי שזה לי קופץ. הורדתי את מה ששלחת לי, עוד לא יצא לי להתעמק בזה, יש לי עוד הרבה דברים לסדר. אני ביום שישי הנחיתי משחק הכנה לכנס בשבוע הבא, לכמה אנשים שרצו להגיע לדרגות גבוהות. יש כנס שבוע הבא? כן. כן, כנס בדיזנגוף. ואני גם מסתרף למשחק חדש כנראה, אז אני צריך להכין דמות, לא משנה. האם עידן רוצה להגיד לנו מה... איך נגמר הפרק קודם? לא, תור מישהו אחר. סקרול יגיד.
אז קרולי ישב ושיחק שח. וזהו. ושיר כמעט ניצחה בזכות מזל טהור. אנחנו חוקרים, אוקיי, אנחנו גילינו את הקבר של שח למלך. אתם הלכתם לקבר של המלך, ואז צל גילה שיש שם עוד משהו שאולי לא שמתם לב אליו קודם, ואז פתחתם דלת סודית ומצאתם עוד פעם את הקבר של המלך, והיו שם כמה גרזנים מקריסטל שעשו לכם צרות, אבל הצלחתם להתחמק משם בלי להשמיד את כולם, שזה יפה. ופעם האחרונה שראינו, כששאלו את צל מה... ראיתם אותו עושה משהו, הוא ניגש לקבר פעם האחרונה לפני שברחתי משם, ואז שאלתם אותו, נו, מה יש? והוא הוציא חולדה מתה. מה עוד? בעיקרון, זה אפילו לא חולדה עצמה, זה אפילו לא גופה, זה פשוט אוסף עצמות קטן של... לא מתאים לשום דבר חוץ מזה עם חרסם קטן. אני לא מראה לשיר שיש לי עצמות, די, תפסיקי, אני לא אוסף עצמות, בבקשה, די. סקול עושה לך כאילו, תן לי, כזה? אפשר בבקשה מרכז, כי אני מושג איפה אנחנו. מרכז די, אבל בסדר. שלום, מצוין. סקול עושה לך תן לי כזה, עם הידיים. כן, שיר מתקרבת אליך ומביאה לך שתי מטבעות זהב, אמרה כי מקודם ניצחתי לצחוק טכני, אבל אחרי זה הפסדתי. אז אחרי זה ניצחת. כן, לא, זה בעיקרון אתה הבאת על השתיים כי היא ניצחה, היא הביאה לך שתיים כי היא ניצחה, כי סקול ניצח, היא הביאה לך שתיים כי היא ניצחה. נגיד, קח את השני מטבעות זהב. כן, בתי דגיון שלך, אבל אני בסדר עם זה. קח את השני מטבעות זהב. אני מבקש לשאול את מר ג'י-אם, מה צל רע בתוך הקבר? אוקיי, כשסתכלת בתוך קבר, ראית, משהו כבר אמרתי לך את זה קודם, אבל ראית אוסף של עצמות ואבק מכוסה בתכריכים שחורים שגם מתחילים להתפרק. מה שהיה שם זה... שאריות מאוד עתיקות של גופה, בעיקר עצמות של משהו שהוא בסדר גודל של גמד, ומעורבב בכל הבלגן הזה גם היו עצמות של מחרסם קטן. אני מבין שלא הספקתי לקחת את העצמות. אמרנו שאתה הושט את היד פנימה מהר, לקחת כל מה שנראה כמו יד ולקחת את זה, אבל אם אתה רוצה יד, אתה תלץ, זה some assembly required, כי זה פשוט היה עצמות. כן, אני יודע שאתה צריך מישהו שמבין באנטומיה, שלדים, גופות וקברים וכאלה. או animated dead, ואז... מתן שיש לך פה עוד אנשים. אם יש לך animated dead, יהיה לך יד שיכולה לזחול אחריך. טוב, אני אומר, בוא פשוט ניכנס לחדר, תחסר את הכללים. אוקיי, בוא נמריץ ככה, שאני יודע מה אתה מכוון לזה, ואם אתה רוצה יד של מלך בשביל שתוכל לגעת בדלת, מה שיש לך ביד זה לא מספיק, כי יש לך את העצם הזאת ואת העצם הזאת, וכמה עצמות פה וכמה אצבעות, זאת לא יד פרסאי. הבנתי. אני פונה לשיר, ואני אומר לה, all right, final one of the day. אפשר בבקשה הייסט? רגע. Let me check my spell slots. לא, אתה רואה כזה את שיר משחקת כאילו עם צללית מוזרה ביד שלה, צללית מוזרה ביד השנייה. טוב, נו. All right. אוקיי, דבר שם. די מתקדם אמירה שתי סורסרי פוינט לנקוד לספל סלוט ואומרת, טוב, נו, תגיד לי מתי לעתיד. אוקיי, דגש קטן, הסיבה שצל לא יכל לסכם את המפגש הקודם, זה שהוא ראה את הכל מאוד מטושטש, kind of blurred. לא, דווקא להפך, דווקא להפך, אתה ראית הכל בפוקוס, הכל היה חצי מהירות מבחינתך. כן? כן. חשבתי שאני פשוט רץ דרך הכל, אז הכל כזה... לא, אם היה לך...
זהו, שהאפקט כשאתה רץ בפול ספיד, אולי נראה ככה כאילו הנוף עובר מהר מדי בשביל שצריך לקלוט אותו. אבל כשאתה בהייסט, אתה יכול לעשות אפילו עוד אקשן, הכל עובר, הכל מבחינתך מעיט. אולי דן. One question? רן, אז יש לו את העצם הזאת? יש לו אוסף של עצמות, אבל בלי הקבל שמחבר ביניהם. אוקיי, אני אעשה את הדבר הבא. You don't get inspiration. Thank you! אני מבקש לעשות את הדבר הבא מאוד מאוד מהר, כי רע לי על סקרול. לא על סקרול, על סקרול לא רע לי. סקרול בסדר גמור, ניצח במשחק שחמט. רע לי על יואל. בוא נריס את הדבר הזה מהיר. מה אתם רוצים לעשות? Give me haste. שיר וצל אינישיטיב. ועוד מישהו שאם הוא רוצה לעקוב אחרי זה, אבל אני חושב ששיר וצל לא מספיק. וסקול תעיף משם את קלו, בבקשה. אני עם פול, אני לא עם קלו. מצוין. אני רוצה לראות מה קורה. אולי איתן. ושיר אומרת לך, אני גם רוצה לראות. אוקיי. לא. עדיף שלא. אז צל מחכה ושיר מטילה הייסט. אגב, אפשר את עוקד? אני גורר אותו מהצד, אז אין לו את כל הסייט וכל... עוקד מת! אתה לא זוכר? שיט, נכון! נכון, עוקד נתקע בפנים! פול ותפר היחידי שנשארו. רגע! ודרך אגב, מירן, רק משהו קטן? אברוס הוא לא היחיד שיכול להטיל פה פיינד פמיליאר, יש שניים שיכולים להטיל לשם, זה מקצר בהרבה. שנייה, תקירו לי! תקירו לי עוקד מת! אבל אני לא טועה, אני לא טועה... עוקץ חטף נזק, עוקץ לא מת. הוא חטף נזק, אבל הוא לא מת, הוא חטף... הוא חטף מספיק. הוא חטף מספיק. חטף שלוש נזק. אה לא, נכון, אתה העלמת אותו. הוא חטף שלוש. אתה העלמת אותו. זהו, אני העלמתי אותו. הוא לא מת, זהו, אני כזה, רגע. העלמת אותו, כן, הנה הוא. פוף. זהו, כי הוא חטף שלוש נזק. כן, אתה דאגת להעלים אותו, בסדר. אם לא טועה, קיירו לא יכול להטיל ריטואל קאסטד, לכן אתם צריכים לעשות את זה לפי הספסוס הרגילים שלו. מה? לא! לקיירו לא, בסדר, לקיירו זה לא בעיה להשיג ספל סוס, הבנתי. Just saying. מה, בשביל הפיינד פמיליאר? לא הבנתי. כן, פאקט מג'יק לא כולל ריטואלס. בסדר, אבל... אבל אם אנחנו עושים את זה תוך כדי מנוחה, אז אתה יודע, הוא מטיל את זה פעמיים, נח שעה, זהו, נגמר. רק אנחנו מתגיעים על הזמנים. זה הרמות האחרונות שאנחנו יכולים להשתמש בזה בשביל קיירו, לא? מה זאת אומרת? עד רמה 5. זהו, השאלה היא כאילו... או, נכון, הוא מטיל את זה בדרגה 5! נכון. הוא ממלא את הטבעת במכה אחת. אני לא נותן לו את הטבעת. נכון, הוא יכול לעשות רק פעם אחת. אפשר? כן. שיר מטילה הייסט, שיר עושה עוד משהו? לא, בינתיים לא. האם עוד מישהו אחר רוצה להתערב במה שהולך לקרות פה? לא, אני רק רוצה לצפות. לא, אנחנו באים ופשוט כזה טוב. אוקיי, אז עידן, the floor is yours. בלינק. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. תשתמש בחץ כדי שיהיה קל לראות. כן, אני רץ לפה, ואז אני חוזר חזרה למעלה. לא, לא, סתם, בסדר. אני הולך לפה. הזמן הזה אברוס מצמי. אני נכנס לדודג' אקשן, ואני פותח בבקשה את הדלת. זה היה אקשן של דודג'? זה היה אקשן של... כן, זה היה אקשן של דודג', אבל אני רוצה להשתמש בהייסטד אקשן בשביל זה. אוקיי, עשית הייסטד, אתה לא יכול... אתה חושב את הייסטד אקשן של דודג'? כן? אני לא יודע, תגיד לי אתה. כן. שנייה, בוא נסקר על הספל, ספל, ספל, ספל. זרוק את הלחש! You may... לא, dash disengage, hide or use an object. אז אתה צריך את האקשן הרגילה שלך בשביל לעשות dodge, ואז עם free object interaction אתה פותח את הדלת, ואתה רואה את החדר מלפניך. אני נכנס לפה, ואני רוצה קודם כל לדעת האם יש משהו סודי שלא שמתי לב אליו בתוך החדר הזה. שנייה. בוא נמלמל רטרואקטיבית, נתתי לך guidance.
כשאתה נכנס לחדר שוב אתה רואה שהגרזנים חזרו למקום וגם כמה מהם שנשארו, נשארו חמישה, והרצפה מכוסה בשרידים, בשברים של אלה שהשמדתם, והמכסה של הסרקופג פחות או יותר במקום. That sucks. אבל הוצאת אבל כל מה שאתה צריך, לא? הנחת עבודה שלי הייתה שכן. לא, אנחנו צריכים להוציא... וכשאתה באמת עוצר רגע להסתכל מסביב, וזה באמת שער התור שלך, אתה שם לב שגם פה משהו לא נראה לך בסדר. Fascinating? Yes. זה היה שער התור שלי, נכון? זה היה התור שלך. תזכור לי, אנחנו לקראת שורט רסט, נכון? לונג רסט, כי אנחנו כבר בערב. כן, אתה כבר לקראת את הערב. לא שאנחנו יודעים את זה. אולי דן. אנחנו עייפים. כן. I shall dodge as an action, move here, not blinking, moving, and try and open secret passage. זה מוזר שאין פה שום דבר על הדלת הזאת. בדרך כלל אומרים מה זה, איך זה נראה, כמה זה קשה, איך שמים לב לזה, אבל לא. אתה פשוט מגלה שיש שם דלת. יש פשוט סימן של דלת סודית. כי לכל הדלתות הסודיות הטובות יש סימן. שנייה. אני מניח שאפשר לזור. כן, אתה... כל הקיר פחות יותר מחליק הצידה ואתה רואה מסדרון קטן וקצר שנגמר בדלת דלת ויש פה פשוט ענן של אבק תלוי בתוך קורי הכביש. זה המקום שבו אני ממש מתבאס שאין לי כרגע את הכביש שלי. אז סלוזיס פותח דלת, בודק, אני מניח שזה ידרוש ממני אוטו, אז אתה יכול לגלגל את זה קדימה, אני רוצה לבדוק, נבדוק מלכודות. שנייה, זה וזה וזה. כן, אתה בודק מלכודות, אין מלכודות, ואתה אפילו לא רואה שום מנגנון נעילה פה. אוקיי, אני פותח את הדלת. אתה פותח את הדלת. אתה רואה עוד מסדרון קצר, גם מלא באבק וקורי הכביש, והוא נגמר בקיר חלק, וזה מה שאתה רואה. מלכודות סלש דלתות סודיות, מתקדם קדימה. גלגל פרספשן. I have perception. I have advantage. Let's percept this. 24. אתה שם לב שיש דלת כפולה ברצפה, שכנראה נפתחת ככה, וכנראה מובילה לאיזשהו בור. I'd like to purposefully activate it. אוקיי. כמובן להיות במקום שאני מוגן בו והכל, כאילו לא על הדלת. Is that a possibility? איך אתה מתכוון להפעיל אותם ככה? אם אתה לא דורך עליו בעצמך. אוקיי, האם פה יש זה? יש... איפה, אתה יכול לסמן לי בערך איפה המלכודת? כן. תן לי צורה, אז אני אסמן. אני אסמן... שנייה, זה הסימון לא נכון. מה קורה פה? אם אתה ממש רוצה אני יכול להטיל עליך פליי. זה הבור שאתה רואה. שאלה רצינית, אם יש עליך הייסט ואתה משתמש במטטה אתה מקבל את המיור שלך? לא, המיור של המטטה לא מוכפלת.
כן, אתה צריך להטיל הייסט על המטטה, אבל המטטה הוא לא יצור. רגע, אם אני מטיל... אי, זה אומר שאתה יותר מהיר? כי המהירות הרגילה שלך נהיית 60 פיט. אפשר לפתק, כן, נראה לי שאתה מעט אותי. אל תטיל עליי פליי לעולם. אני צוחק, אני צוחק. האם יש פה עוד דלת? רגע, כשאתה מטיל הייסט, the target speed is doubled. אז אם אתה מטיל פליי ואז הייסט אמור לעבוד, אני חושב. מה שאלת? האם יש פה עוד משהו שמעניין אותי? אתה מזהה את הדלת הסודית. אתה רואה שיש את החריצים האדימים בקיר. All right then. I'd like to open it. רגע, I'd like to check for traps. תרגל פרספשן. למרות שהגלגול הקודם לא תקף? לא, זה על הבור. לא, בסדר, נכלול את זה גם. הגיוני. לא, אתה לא רואה... אתה לא רואה מלכודות על הדלת הזאת, אבל אתה גם לא רואה שום דרך לפתוח אותה. אתה מנסה קצת אפילו לדחוף או למשוך משהו, כל הדרכים הרגילות שאתה מכיר, לא עובד. אולי דן? אני רוצה לעשות את הדבר הבא. Based on me being hasted, האם אני יכול, תעביר את התור קדימה? כן. לדרוך על המלכודת, להפעיל אותה ולזנק הצידה לפני שאני אשכר נופל. איך אתה אמור להבין את המידע הזה? לא הבנתי את ה... מה הניתוח שאתה עושה כדי להבין האם תוכל לעשות את זה מספיק? מספיק טוב. מסתכן פשוט. Thing is, I know there is a trap. כן. I expect that I could spring it. אבל אתה גם יודע שבדרך כלל מלכודות שהן בור נועדו פשוט להגיב למשקל מסוים ואז פשוט להיפתח כאילו הם נופלים. זה כאילו מוריד אותך את כל התמיכה מתחת לרגליים. All right. Would a deck save suffice? אתה לא יודע. אייסט כבר מתאר את היתרון שיש לך בכך שהוא מביא לך אדוונטג' לסייב. שמע, אם אתה, כל מי שלא משתתף ביוזמה, אני מבקש להישאר רגע בחוץ. אוקיי, אז אני יכול להשתתף ביוזמה אחרי שאני רואה שהוא מתעכב שם? כן. אני לא מתעכב בכלל. 18 שניות, כאילו. כאילו, אתה צריך להיות ביוזמה כדי לזה. All right then, I shall do it. אני דורך לבור ואני מזנק הצידה כשהוא נפתח. כמה מחזיק הסלו פול שלך? סלו פול שלי? כן. כמה נזק, כאילו, שווה. I have very little to no idea at all. בוא נראה שנייה. הנה זה פה, זה תחת מאונט שייטס? סלו פול. הוא מאוד מספיק, אני אעצור את זה. 5 כפול מאונט לבל, 40. 40. אני חושב שזה לא ישנה לך אם ככה. אתה דורך על הבור, הבור פשוט נפתח. פשוט ברגע שאתה מפעיל עליו מספיק משקל, הוא נופל לך מתחת לרגליים, ואתה נופל... אני לא מספיק לזנק הצידה? לא. אתה נופל 30 פיט, שזה לגמרי מספיק, ופשוט ככה נוחת על הרצפה. האם יש משהו בתחתית הבור? רגע. אתה. אני אוהב את זה שלבור גם יש אינישיטיב פתאום. לבור יש אינישיטיב. זה מימיק. אני חושב שיש לך עוד איזה פעולה או משהו לעשות אם אתה רוצה? האם יש משהו בתחתית הבור? גלגל פרספשן. אתה מזהה ש... איפה זה היה?
כן, אתה, הרצפה מכוסה באבנים, פשוט היא רצפת אבנים, ואתה רגע בודק מסביב מה קורה, ואז אתה שם לב שאחת מהן קצת מסוטטת יותר, קצת בולטת יותר. I should like to grab it and blink out of the hole. אתה מנסה לתפוס אותה, היא קבועה איכשהו לתחתית, אתה לא יכול לקחת אותה איתה. אני יכול לדחוף אותה, ללחוץ אותה, לנסות לזהות מה היא קשורה? אתה דורך עליה, ואתה מרגיש שהיא שוקעת באדמה איזה שני סטימטר, ואז אתה שומע מלמעלה. אוקיי, בלינק אאוט. אתה יכול לראות מספיק בשביל to blink out? לא צריך. כי אתה בבור 30 פיט, אתה רואה את הדקרה. כן, אתה יודע, יש לי literally dark vision 60 פיט, אבל בסדר. כן, אבל העניין הוא לא מחכים, העניין הוא הזוויות ראייה. כן, אבל אני לא צריך לראות את התקרה עצמה, אני צריך להיות יכול לראות את הספייס שלה ואני רוצה לקפוץ. מספיק שיש לי אלכסון, אני פשוט אמצא את עצמי באוויר ואין חד. אוקיי. אז אתה מכוון פושט ונוחת פה על הקצה. הבנתי, אז הייתי נוחת דווקא פה. פשוט כי אני רוצה לבחון עוד טיפה את הדלת קיר, מה שזה לא יהיה. אינטרסטינג. אתה שם לב שחריץ אחד עכשיו קצת גדול יותר. חריץ אחד טיפה גדול יותר. כן. אני מנסה לפתוח את הדלת. The door swings open. אפשר בזמן הזה לקרב את עוקץ? רגע, זה פחות הרי היה סוף תורו. אז אם שיר רוצה לעשות משהו? שיר תזוז בחצי מהירות שלה, זה בסדר. וקיירו יכול להזיז את הדברים שלו. אוקיי, מגניב. 40. אוקיי, אמרנו 2. זה 80. כל בכי דרך אותם. אוקיי. אולרייט, אם אני עושה צעד לפה, מה אני רואה? מה אני מזהה פה? מה זה הפסלים האלה? זהו. בוא ניקח לך על כל הדרך כדי שתוכל לראות. בחדר הזה יש בפינות מספר פסלים. נראים כמו גמדים לפי הפרופורציות, אבל בגובה של כמעט 3 מטר. של בערך 3 מטר. על הקיר הדרומי תלוי כזה שטיח קישוט גדול. הפסלים פה דרך אגב מאוד מאוד מזכירים לך את הפסלים שראיתם בחדר למעלה, איפה שנכנסתם אחרי השריונות שהגענו. והשטיח מתאר את המלך, עם פשוט ככה, הוא לובש שריון ירקרק מבהיק ומחזיק מקוש מאותו צבע, והוא נלחם במה שנראה כמו לטאה עצומה וסגולה. אהה, אני מזהה מהקנבס את אחד הפסלים? לא. אני מזהה בכלל את אחד הפסלים? הם מזכירים לך את הפסלים שראיתם למעלה במקדש הקטן. הבנתי, בסדר. אני חושב אמרו לכם את השמות שלהם. כן. כן, בהחלט. טוב, אני מחפש פתחים סודיים. שנייה, יש לי פה את זה. אין שום בעיה לתת לכם את זה. אתם כבר תכלס יודעים את זה. אוקיי, אוקיי. זה יש שם עוד חלקים מהטובה. כן, לגמרי. מחפש פתחים סודיים. מצאתם את כל החלקים מהטובה. אולי יש עוד טובה. אולי יש עוד טובה. שנייה. אוקיי. אתה מחפש דברים סודיים ואתה לא מוצא. הכל פה נראה אחיד. הקירות אחידים. הפסלים גם. האם אחד אוקיי, אני לא מצליח לחשוב על משהו נוסף, אני אוותר על התור שלי לעכשיו. אוקיי,
אז טוב, שיר. ואם אברוס אמר מי שרוצה להצטרף גם. אני מניח זה 20, לא? ערן. מה? התקרה אני מניח זה 20. התקרה בתוך המסדרון היא אספית, כמו גם בתוך הקבר הקודם. אוקיי, אוקיי, נפלא. אז בסדר, זה אומר שהיא עדיין מוסתרת לפחות. יש לה על מה להתחבות. אתה לא יודע אם אתה רואה משהו. חוץ מסטינק שאתה יודע. אני שומע, אני כאילו מתקשר עם טל, אל, משהו. אני מתאר לאברוס מה אני רואה. הוא תכלס מתאר לך חדר שהוא בצורה קצת מוזרה, אבל מכיל גם ארבע פסלים כמו שראיתם במקדש הקטן, ואת השטיח, וזהו. הזווית שלהם, איך שהם עומדים, הוא זהה למקום הקודם? כן, גם. זה נראה כמו פסלים של גמדים מאוד מכובדים. והם, לא, אבל הדרך שהם עומדים, כי הם היו כאילו אחד עמד לצפון, אחד עמד לדרום, היה איזה סידור שלהם. שואל אותו אם הוא יודע להגיד. שום סידור יוצא דופן. אוקיי. אני תוהם. בתור אחד של הייסט. טוב, לא תורי, בבקשה, כן. שיר עושה משהו? לא, שיר, כן, כן. לא, היא נשארת במקום שם. אוקיי. קייר עושה משהו? היא יותר, היא יודעת מה יש חמש פיט מולה. אני יודע, בינתיים אוקס הולך ובוחן את המקום, אם הוא רואה משהו מעניין. אני רק חושב על זה, אם אתם שומעים את הטלפתית, אז מה שקורה זה כאילו אתם שומעים אותי כאילו, אוקיי, I'm entering the place with the axes, I'm stepping forward, oh, I fell, it hurts, oh god. Send help, medic. אני כותב לך את מה שהיא עושה. אוקיי. אילם, כל ההודעות וזה, אני מציע לעשות ברול 20, שאנשים, אם יראו את הסדרה, יוכלו לקרוא. כן, כן, גם אני לא רואה מה שאתה עשה בדיסקורד. ולא בדיסקורד. לא, זה סתם משהו לשחר. כן, כן. כל תקשורת בין הדמויות. עדיף שזה יהיה ברול 20, כן. זה לא היה בין הדמויות פשוט. כן, כן. אוקיי. מה שאוקץ עושה הוא פשוט מסתכל מסביב, אף רואה אם הוא רואה איזה משהו מעניין, משהו מיוחד. לא. Anything magical. מישהו מתאים לדטקט מג'יק? סטינג יכול לראות את זה, לא? לא, יש לו, הוא יכול לראות חשיכה, הוא לא יכול לראות כסף. אוקיי. אוקיי, קיירו, מחכה לתורי. אוקיי, תורך. האם סקרול איתנו בטלפתיה? כן, כן. אוקיי. כמה זמן עבר מאז שנחנו? היו שתי קרבות, אז חצי שעה? זהו, השאלה היא כאילו, בגלל שאני יודע שיש שם קבר, אני לא יודע אם... פשוט אל תגידו, אני רואה קבר, וזהו. יש לי רעיון יותר גרוע מזה. אני מפחד שזה יעלה. יש לי רעיון הרבה יותר גרוע מזה. שימו לב, שימו לב. אני אומר בטלפתיה לאברוס, אוקיי? אברוס, תקשיב. אני חושב שבתוך הקבר יש מומיה. האם אנחנו מוכנים להילחם במומיה? אגב, סקול שומע את זה. עידן, אתה רואה מה בת ששאלות ראיתי? עכשיו ראיתי, כן. מומיה זה סושי. וזה עוד אנדן אינטליגנטי, כך ששיר גם רוצה להרוס אותו. כן, אבל שיר יודעת שזה שקר. לא? שיר פטיט. שיר תאמין. כן, שיר פטיט. אבל רוס כזה... הבנתי. זה יכול לעבוד. תראינו, קיימים שני הסוגים, גם מומיה רגילה וגם מומיה שזזה ב-D&D. יש... כן, אתה יכול לחנות גופה בלי להנפיש אותה. אינטרסט.
יש גם בכלי שתי סוגי מומיה, אני חושב שיש מומיה רגילה ומומיה, לא זוכר איך קוראים לשנייה, אבל יש כאילו מומיה ומשהו. והאימא של המומיה, מאמי מאמי. לא, אבל יש איזה, לא זוכר איך קוראים לו, אבל זה יותר חזק. רגע, בלי לייצאת יותר מדי גזעני, אם המומיה הייתה כושית גדולה כל, אמא המומיה. אחרי שסקרול שמע את זה, אני מניח שהוא פועל איכשהו? כן, ככה, שנייה אחת. סקרול, היה בעסק, עם כל המקור והראש בתוך התיק מחפש משהו, ואז אתה רואים אותו, מוציא את הראש מהתיק, מסתכל סביב, מלבד שם, נכון? לא. אה, לא, קרוב והראש. מסתכל על קיירו, מסתכל על אברוס, רואה אם אברוס קיבל את ההודעה, סוגר בצורה מאוד מאוד רגועה את התיק, תופס את הנשק, מותח את הצוואר, עושה קליק-קליקים כזה, כל הנוצות נמדות לו, ועושה לך בוא, ומתחיל ללכת. אני מניח שאורקץ העביר לי את המסר הזה, אז אני יודע שהם משכנעים אותו לבוא. ובסדר, אני לא מנסה לעשות אותו ואני הולך גם אחריו. אוי ואבוי, הרגע הבנתי שסקרול יש לו מספיק פאסיב פרספשן כדי להתחיל בשיר עכשיו. אתה שומע את הקונספט ואת המילים של איפה קבר? סימן שאלה? מה? אתה שומע מסקרול את הקונספט, את הרעיון איפה קבר? בטלפתיה. Where is the grave? תיקון, where is the mommy? אני לא עונה לך. כאילו אני שומח על זה שאתה תגיע בערך. Money or mommy? רגע, התור של? התור של צל, אבל אפשר לרגע להעביר את התור שלי. אוקיי. אפשר לסדר יוזמה או... סקרול במקום הנכון. אוקיי. אברוס יזוז ואז שיר. אני זזתי. אוקיי, אז... כן, ורן, אותו רדי אקשן כמו שכתבתי לך. איפה? מה? לזוז. אוקיי. אוקיי. אברוס עושה משהו? עשיתי כאילו דאבל מובמנט. אוקיי, שיר? רגע. זה. אתה יכול להגיד את זה, פשוט תגיד את זה. כל השמים את זה. אברוס, who is גרוגיזול? גלגל ארקנה? ביתרון בגלל הקומה? לא. אני רוצה להשתמש באינספיריישן. לך על זה. אין לך, למעט, אין לך מושג ספציפי, אבל זה בהחלט נשמע כמו שם של שד. I think out loudly. סקול, אני יודע שיש לך עניין נגד על מתים, מה הדעה שלך נגד שדים? אתה מקבל את התשדורת המאוד מוזרה הבאה, אין לי בעיה עם רוב השדים. אישית אין לי בעיה בכלל עם שדים, אבל לגבירה שלי יש בעיה עם שד אחד, ואם הוא פה, זה לא כל כך יעזור לנו. סטארט ראנינג. שיר אומרת לך את השם, אורקוס. אם אורקוס פה, למרות שאני לא חושב שהוא ייכנס במסדרון, אבל... אני לא יודעת מושג מה הגודל שלו. It's supposed to be giant. אורקוס, אני חושב ששיר יודעת כי המשימה שזה למצוא משהו נגדו. העניין הוא כזה, אני חשבת על זה מאז שבניתי את
את הסטאט בלוק בשביל נו, הפלטינום דרגון. הפלטינום דרגון למשל, גם תיאמץ, הם נחשבים גרגנצ'ואן. אבל גרגנצ'ואן זה תכלס כל מה שהוא 20 על 20 או יותר. הפלטינום דרגון לפי הלור הוא באורך של 180 פיט. Head to tail. העניין הוא שפה הם הורידו השפעה מכנית של גודל מבחינת דברים שונים, אז אין באמת צורך לעשות קטגוריה מעל זה. זהו, אז מבחינת, זאת אומרת, הטרסק הוא לא 20 על 20. הוא סדר גודל של 100 על 100. כן. אז אורקוס הוא כנראה גרגנצ'ואן, אבל זה לא משהו 20 על 20, הוא כנראה גדול יותר. הוא הדימון פרינס אוף די אביס. כן. One of them. אם ראית קריטיל קרול, הם התעסקו איתו, ואחד מהדמויות פשוט נעמד לו על האוזן, מחזיק את האוזן, וזה היה הגודל שלו. אני לא זוכר לשפטה ספציפית. פעם אחרונה שראיתי את סקייל הגודל שלו, זה היה אדם רגיל מגיע לו טיפה מעל הקרסון. תראה, בסופו של דבר כל מה שצריך לעשות זה למצוא טרסק, לעשות לה שד פולימורף ולזרוק אותו לתוך הפה של הטרסק, זהו, אין יותר שד, מת, לא משנה באיזה דמי גוד הוא או גוד. רק אחר כך אתה צריך להילחם עם הטרסק, כן? אתה עשית לעצמך בעיה קצת יותר גדולה. לא, אני לא עשיתי לעצמי בעיה יותר גדולה, תטילו עליי הייסט וזהו. הוא מבין לטרסק אוכל, שטרסק צריך להגיד אותו תודה. קודם כל, טרסק הוא אוטופלנינג, אז אם נצליח לעשות לו בניש, הוא אמור להשתגר למקום קודש. טוב, רגע, רגע. חזרה לעניינו, חזרה לעניינו. כן. שיר עשתה, אתה יכול להעביר את שיר. אוקיי. מה הדעה של הקבוצה לגבי לשחרר שדים? היא אומרת לך, אם הם לא שדים של אורקוס זה בסדר, אם הם שדים של אורקוס משחררים והורגים. תראה, השאלה היא... אני חייב לעצור את הקלב של מנהגו אחר. השאלה היא של השדים היא פשוטה, this is a fiend, אוקיי, devil או demon. עוד פעם? דימן לסקרול לא יהיה בעיה איתו, כי הוא לא מתעסק עם חוזים, לא לוקח נשמות, לא לוקח כלום. דבל מצד שני עוסק בנשמות של אנשים רעים ומתים, ואז הרייבן קווין כן יהיה לבעיה, ואז לסקרול יהיה בעיה גם. אין לכם מספיק מידע בשביל לדעת את זה. אני לא בטוח שקלריקים שחיים ומקבלים הכשרה מקצועית לא ידעו דברים כאלה. כרגע מה שיש לכם זה צל שעל מה זה השם, מי זה היצור הזה, ואברוס יודע שזה נשמע כמו שד. יואל, רן אומר שלדמות שלך אין מידע על השד הספציפי הזה. לא, השאלה היא שיהיה חשוב לסקרול, אם הוא דימן או דבל. לא, אני מבין, אין שום בעיה שסקרול ידע מה ההבדל בין דימן לדבל, אבל אתם לא יודעים מה זה הדבר הזה ספציפית. אוקיי, בסדר, אוקיי. נשאל אותו פשוט. מבחינת בעיות, אברוס לא אכפת לו. ישדים. טוב, סקרול דרך אגב, אם רוצה לעשות משהו. אוקיי, סקרול התקדם את כל השישים שלו, עם... יופי, יואל. למה הוא לא עושה לי עכשיו? כן, וואו, שדים זה לא בעיה קבוצתית אצלנו בכלל, איזה נחמד זה. שיר דרך אגב אומרת לכם, רק שתדעו, אני די מרוקנת. הלכת עכשיו לשירותים? זה בערך כל התנזרה שזכו. כל זז, הוא עוקב אחרי חיירו כי אין לו מושג איפה הקבל. ושיר משדרת לעוקץ, כי קיירו לא בקשר, זוועות ממישור הצללי. שמירה. אוקיי. והוא מסווה את זה. הוא לא יבחר אם להעביר לקיירו. Next victim please. אני מאמין שהוא יעביר את זה כי הוא לא מבין על מה את מתכוון. סקול סיים, הוא עשה את כל התנועה שלו. אוקיי. צל, what say you?
עידן, אתה באשטק כנראה. אה, אוקיי. הייתי באשטק, סליחה. או, הנה, זה איפה שטעיתי. חכה לי שנייה שאני אגיע, וכאילו... הבעיה היא שיש לו שמונה... הבעיה היא שנשארו לו 18 שניות להייסט. אז זה או לחכות שהוא ייגמר, או להתחיל לפני שהוא נגמר. אני אומר לכולם, תקשיבו, אני כנראה מוגן מפני השפעה טלפתית, כן? מפני... רגע, אני מוטרד ממש. מה? אני חושב בתוך הראש שלי, אתה שומע אותי? סקול עושה... יש לו... סקול עושה קול נמוך במשהו ששמע ב... סלסטריאל, מאחד הכהנים, אוסף מילים בסלסטריאל שאין לו מושג מה זה אומר, אבל זה מה שאתה שומע בראש. אז אני אומר ל... אני חושב לכולם. חבר'ה, אני צרפתי פה מישהו לשיחה. שיר אומרת לו, אתה רוצה שאני אעשה... תצרף שגם אנחנו נשמע. תדר לנו את מה שהוא אומר. אתם שומעים את מה שסקרול אמר. אוקיי, אני... אוקיי, הוא אומר שאתם לא יכולים לשמוע אותו. תקשיבו, אני הולך לעשות קצת רעש מסביב, וחבר יקר, חדש, יקר, חבר. אני לוקח under consideration את ההצעה המאוד נדיבה שלך, אבל אני צריך כמה שעות, לפחות 4 בשבילי, אבל כנראה 8 בשביל חברים שלי, לפני שאנחנו נחזור לדון בזה, אז אני זוכר אותך, אל תדאג, אני זוכר אותך, פשוט עוד מעט. אתה שומע הנחה כבדה וארוכה בתוך הראש שלך? אני רוצה בינתיים לעשות את מה שרשמתי קודם. אני רוצה לשלוף את הפורטבל רם מהפורטבל הול. It's very, they work very nice together. זה נכון. ואני רוצה להתחיל להקות בקירות שמאחורי הטסטרי. רגע, רגע, שאלה אחת. כשאתה פותח את הפורטבל הול, יוצא אייל גדול, שגם מדים רוכבים עליו, או זה משהו אחר? יוצא משם אייל גדול עם אף אדום וקרניים גדולות, והוא ככה מושך אחריו מזחלת. ג'ו, עליי רעיון גאוני, גאוני, גאוני. סקול, בוא לפה. סקול, יש לי רעיון גדול, אתה לא מבין בכלל. רגע, אתה עושה מה שאמרת או שלא? כן, אני עושה מה שאמרת. אז אני מניח ששיר ואוקץ רואים אותו ככה פורס את הפורטבל הול. אנחנו נגיד שזה תכלס עולה לך שתי... לא, זה כל התור שלך פחות או יותר. שפורס את הפורטבל הול, שולף משם, חטאתי שם קצת בפנים, שולף את הנבוט הנייד הזה, ופשוט ככה טרח לתוך הקיר הדרומי, ואתה מרגיש שאתה סמיכה קצת מזדעזע, ואתה קצת אבק מתפזר באוויר, אבל לא עשית נזק. אוקיי, אני אזוז משבצת ואני אעשה את זה שוב. בינתיים אני כן קורא לסקרול. סקרול, קבר, ואז דרומה, דרך הקירות, הכל. אברוס. ותיזהרו מהבור. איזה בור! אברוס, תגידו לי שם. זהו, סיימתי. אוקיי, שיר. הטלת לחש שוברת סטלף, נכון? כל הטלת לחש. כן. אלא אם כן זה improved invisibility. לא, לא. לא, היא עושה הייד. אוקיי, אני חייב לשאול, אלון, מה יש מאחוריך? זה מאדים או משהו? זה טלוויזיה מחליפה את השמירת מסך שלה. אז מה זה? מה זאת אומרת? זה דרגון? מערה במדבר. אוקיי. דרגון טרטר? אוקיי. כן, אז רואים לך את צלב שתקרם עובר על קיר, טרח, טרח. ולא נראה שזה עושה משהו כרגע. מה שיר עושה? שיר,
צוללת, מזזת המטטה שלה כזה למטה כדי שהקיר של החור יסתיר אותה. אוקיי. תצאה עם העיניים ושולחת מייג' הנד לסגור את החור כדי שלא יישאר סתם פתוח. אוקיי. זה הכל. עכשיו היא לא מוסתרת, היא רק מעבר לטווח ראייה. אוקיי. קיירו. אוקיי. ועכשיו קלו אמור פתאום לראות אותה. לא, קלו יש לו מספיק פסק פרספים כדי לראות אותה גם כך. לא? כן, אמור להיות לא. קיירו יכול לעוף, נכון? אני חושב שיש לו קריית המגפיים. כן, יש לו ווינגד בוטס לפי הרשימה שלי. כן, כן. פשוט תהיתי למי אני הולך לה. טוב, אני חושב שזה כל מה שהיה לקיירו להציע, אז סקרול. כן. תזכרו שכל מה שבתוך החדר ההוא זה דיפיקולטי ריין. לקלו היה בול מה שקרה פסיק. החדר פה בחוץ שאתם עומדים בו, זה עם כל הזבלה על הרצפה. אתה עומד עליי, אבל בסדר. כן, קורא סברת מסדרה, פשוט ככה קופץ עליו רוס. האמת שהוא יקפוץ על קיירו. דרך אגב, זה קנקו משוריין וכבד. כן, כולו, אמא שלו, וכל המשקל שלו זה 90 ליברה. אתה אובר קארינג קפסיטי. כן, הרבה מהציוד הוא בפורטבול הול, אני מתייחס פשוט לו עליי. אז אם משהו בתוך הפורטבול הול, תעשה לו קוסטומייז שיהיה עם זירו וייט. אוקיי. יותר נוח ככה. כן, צל אני מניח. היה רמג' דה וול, זה פשוט מקום אחר. אוקיי. אני מסתכל סביב ימין השמאלה כאילו לאן ללכת פי. אין לי מושג. תראה, אם אתה הולך לשאול, אז אני הולך להגיע אליך ולהביא אותך למטה, כן? אבל אז תראה אותי. צא להמשיך לעבור על הקיר ולהרביץ לו, אני מניח שיש לך שתי פעולות לעשות את זה. ו... טוב, אברוס. אוקיי, אברוס. אגב, תסתכל על הצ'אט. לא, עידן. אוקיי. טוב, אברוס הולך להיות... רגע, אירן, אני רק אגיב לך. כן, תגיב בכל רם, כי כולם שומעים לזה. אני מכבד... לא, אני אומר שנייה אליך, בתור ג'אם. כן. אני מכבד את מה שנאמר בראש שלי ומנסים לעשות, זה פשוט שאני כל כך כל כך רוצה לראות את האינטראקציה הטלפתית בין השד הזה לבין סקרול. זה כל, באמת זה כל המטרה שלי כרגע, סקול פליז תגיע לפה, פליז תגיע לפה. אוי ואבוי. אני די עקבתי עם דבר. אז רגע, אז לפני שאתה זז תורה של שיר. לא, אברוס זז קודם. כן, לא זזת עדיין? לא זזתי, שנייה, אני רוצה להגיד רול, יש לך 60 פליט 60 פליט פליי. אוקיי, אני מבין ששיר לא תהיה היחידה עם 0 לחשים. תשים את הלחש בצ'אט כשאתה מטיל דברים, גם אם זה משהו פשוט. הקנקו סוף סוף יודע לעוף. בואנה, אתה רוצה לחטוף מקוץ וסקרול? קרול פשוט ישבור את זה. מה? זה עצר להתקוטט? לא. קיירו, אתה מבין שאם אתה עושה ככה עם היד לסקרול על המצח, הוא לא מגיע אליך? שיר. כזה. זה לא משנה אם כולם יראו. שיר ממשיכה לנסות להתחבוץ מהם שם, לא רוצה לשבור את הקאבר שלה. אוקיי. קיירו שומע בראש שלו את הקול של אוקץ אומר לו, בוס, יש כאן מישהו שאומר לי שהחבר שלך אידיוט וצריכים לשחרר אותו? אני בא. שאני אשחרר אותו? מה לעשות? לא, חכה עד שאני אגיע. אני משתמש במגפיים שלי בשביל לעבור את הדרך של
הרט הריין ומגיע עד לכאן, הוא עד כאן גילה. אוקיי. אני אומר, זה גגול סטלף מדהים. במיוחד שכל מי שמחפש אותה יש לו חיסרון בפרספשן ויש לה קיים אופלאז'. וזה התור שלי. סקול. הייתי מדהים. סקול. סקול שיש לך 60 פיט. בפליי. סקול מגיע לפה. פה הקבר? כן, זה הקבר. כן, אתה רואה שם סרקופג עשוי מאיזשהו שי שחור עם כיסוי כזה גם, שחור יפה, הכל פה מלוטש, על הקירות יש פאנלים של קריסטל וזהב מחזיקים חלקם, גרזנים גדולים ויפים מקריסטל. אוקיי, הוא מסתכל על הקבר, אתה צל, אתה שומע פומוניה? בסימן שאלה. אתה רואה את דלת התוכה שמובילה יותר דרומה. אתה עונה לי? לא, חכה, חכה. אל תדאג. הולכים לחברים ללינים עכשיו. אוקיי, אז הוא לא מקבל תשובה, אז הוא ממשיך. ועוד 60 ויש עוד 60. אני מגיע לפה ואז נעצר כי הכל ימין. פקק תנועה כזה. וגם בור. לא, לא, שיר בתוך הבור, זה בסדר, ואתה לא, והיא מוסתרת טוב. צהל ממשיך לדפוק על הקיר? לא, לא. מה שאני עושה זה את הדבר הבא. אני הולך... כן, הגעת עד לפה? כן. אוקיי. אני פשוט... מה? סקול מוצא את עצמו מול הפסל. זה פשוט קורה. הוא רואה מין בלר כזה, ופתאום הוא נמצא ליד הפסל. יש לך... איך אתה עובר את הבור פעמיים? אני לא צריך, הוא עבר את הבור ואני זז ממש מהר. הוא עבר את הבור, אוקיי. כן, זה ככה... ז'יפ! רגע, ואז אני ממשיך לדפוק על הקירות. אוקיי. אתה שומע את שיר כבר מתחילה לספור לך? שלוש! עוד רגע, עוד רגע. אברוס. אוקיי, אברוס נכנס לחדר. מה? יש פה בור. אני אף. את אף? אני אף. הטלת... הטלת פלייב. גם עליי וגם על סקול. הטלת פלייב דרגה גבוהה יותר בשביל לפה שניים, אוקיי. רשום שם שזה באיזה רמה זה מוטל, ערן. לא, אני פשוט... לרגע לא קלטתי שזה עוד בן אדם שזה בדרגה יותר גבוהה. כן, בסדר. אז זה נכנס וכאילו, אוקיי. חוקר, מסתכל על החדר לראות אם אני זוכר משהו שקראתי לגבי החדר. לא, אבל כל העיצוב בו כבר נראה לך מוכר, שפסלים של אלים של גמדים שאתה כבר מכיר, יש פה עוד קישוט קיר שמתאר את המעלליו המוצלחים של המלך מלר. אוקיי, ו... טוב. יש לי מובמנט, אז אני אלך ל... רגע? מי מהם זה ה-God of Creation מהארבעה פה? God of Creation. God of Creation זה מורדין, ולכן זה זה. אוקיי, אז אני אלך אליו ואני רוצה כאילו לראות אם אני יכול להזיז את הפסל. לא, הפסל גדול וכבד ואולי אפילו מקובל על הרצפה, הוא פשוט כבד מדי. לא, לא, להזיז אם יש בו כאילו משהו סודי שיכול להזיז. לא. לא. בקיצור, הוא גמד שומע. הוא נראה מאוד אחיד. גמד שומע. שיר. אוקיי. אחרי זה פחות ערכה בראש, 3, 2, 1. מספרת 3, 2, 1. רואה שצל כזה מפסיק לזוז, ועם המייג'נט שסגרה את החור, היא מתחילה למשוך אותו לאט לכיוון הבור. המייג'נט לא מספיק חזקה בשביל זה, וזה די קורה בכל מקביל. זה לא, המייג'נט שלה היא הטילה לפני, בשביל זה למשוך. כן, אבל היא לא מספיק חזקה בשביל להזיז בן אדם. המייג'נט לא יכול... את הבור, את הפורטבל הור, לא את... אוקיי. כמה מייג'נט יכול לזוז בתור? 10 פאונד, 20 פיט.
20 פיט. כן, זה די... זה טיפה, זה טוב הבא הוא יגיע אליה. לא, 30 פיט. בסדר. 30 פיט? אז הוא כן מצליח להגיע אליה. זה נגיד... כן. כן, אז היא פשוט מכניסה את זה לתיק צד שלה, ולא אומרת כלום לאף אחד. בסדר. אם תרצו, אין לי בעיה לגלגל סלייט אוף הנד בשבילה. הקצה הקדמי של הפורטבול רם פוגע ברצפה כשצל פשוט מאבד אנרגיות. טוב קיירו. טוב, בסדר, יאללה, בואו נכנס נראה מה העניין. 20 פיט. 110. אם הרול עשה אני רוצה להתקד היום. ויש עוד 110, ואני מרחף מעל הבור. אוקיי. וזהו, זה התור שלי. תהפוך למפה, תודה. אני מפה, לא, זה קופירייט, לא? מה קופירייט? אני מפה, השיר. אני מפה? זה מדור. אתה נותן לי סקרול רעיונות פה, רגע. ערן, אני חייב להסביר. למדתי דתות, אז אם אתה הולך להיכנס לתיאולוגיה, זה יהיה ארוך. בוא נראה לאיך מגיעים. אוקיי. השאלה אם מה סקרול עושה בתורה. סקול, אני אקרא, אבל סקול אתם שומעים בטלפתיה, אז אני לא סתוב. כן. מי זה לכם? למה לשבור את הפסל ועדיין לא אמרת למי אתה? כל זה בצורה מאוד מהירה. אני אתן לך עוד אחד ואז יהיה סוף התור. אוקיי. חבר'ה, בואו לא נשחרר אותו, זה החבר שיחה מושלם בשביל לסקורל. תקשיבו, תחשבו על זה רגע, הוא לא יכול ללכת לשום מקום, הוא לא יכול לברוח מסקורל. אתה שומע את שיעור הטלפתיה, לי אין בעיה לדבר עם סקורל. לאף אחד לא מגיע כזה עינוי. אוקיי, סקורל אומר. גרוקיזול. אם תשבע בשמך ובשם מי שברא אותך לשרת את מלכת האורבים, בשבועת אמת אני אשחרר אותך. רגע, מי אתה מנסה להאמיר למלכת האורבים? איזה שם. הבנתי, אברוס שואל את זה, אברוס כזה, מה זה? מי זה? פאק. אוקיי. למה אתה מנסה לשחרר שדים? חכה רגע. אני לכיף אגלגל את הסלייט אוף הנד של מקודם. יש לך בעיה עם הסלייט אוף הנד, כי אתה צריך לסגור את החור, כי אחרת הוא נמצא עליי. לא, היא סגרה את החור באק של הקודם. כן. אוקיי, אוקיי. זה התור שלי או אני עונה? עוד דבר אחד. אוקיי. אם אתה מכיר את מלכת האורבים בצורה כל כך אישית, מה שמה אמיתי? ציפורה. אוקיי. הייתי אומר שאני easily שם לב לפוטבול הול. אני מניח שכולם שמו לב לזה בקלות. ובזה אנחנו נעבור לצל, שפשוט ככה, ואין לו את הכוחות. אני אבל מסתכל איינג,
מי קלו? מי שלך בדיוק? לא לא לא, זה היה מייג' הנד. מייג' הנד שראית נמשך לתוך הבור. יש איזה אפשרות שאני אצעת את השן? לא ככה, אתה כרגע תכף מדבר עם טלפתית עם פסל. כן, אוקיי. אבל הוא אמר לי את השם שלו. כן. אז אני הולך לפסל. חן גם אותו. איזה כיף, למה לא? אתה יודע שזה הפסל של מרת'ה מורדווין, the god of exploration. אני יודע שהוא נלחם בשדים כלשהם? לא משהו ספציפי. היה משהו בבאנרים? או על הקירות של קשור לשדים? לא. ערן, נראה לי ששלחת לי הודעה שלא הייתה אמורה להגיע אליי. אופס. זה קרה לי כל כך הרבה פעמים במשחקים. כן, כן. אני חושב בינתיים לכיוון... נו, לכיוון. לכיוון. שיר. שיר, האם אנחנו עושים את החוקים עכשיו לגנוב אחד מהשני? אברוס עושה משהו? אני מנסה, אמרת שיש לטעה כלשהי שנלחמת? על הקיר פה שצל מרביס לו, יש שטיח קיר קצת מתפרק וישן שמראה את המלך מלאר נלחם בתולעת גדולה וסגולה. אני אנסה לזהות את התולעת, סתם. גלגל, גלגל ארקנה. עשרים ואחד. זה אחד היצורים היותר ידועים ויותר מפחידים שקיימים. It's a purple worm. לא יודע. לא סורי, לא שמעתי מה היה. השם של היצור הוא תולעת סגולה, הוא מפלצת, הוא בדרך כלל נמצא במדבריות והרים, והוא פשוט חופר דרך כמעט כל דבר, ומאוד מאוד מסוכן בדרך כלל. שמעתי שהדרך הכי טובה להילחם אותו זה לצבוע אותו באדום, ואז יורד בדירוג של הקושי. זה שיר עונה לצל. אברוס עושה משהו? לא, זהו. אוקיי, שיר עושה משהו? לא, שיר יוצאת מהמחבוא שלה ומורידה את הכובע של הגלימה הנחמדה שצל הביא לה ונכנסת פנימה. מי העיף אותי לאחור? אני עשיתי לגעת ולהזיז את קיירו, היית למעלה. הייתה כאן משבצת ענקית. כן, אוקיי, אז כן, אז זה מה ששיר עושה. נוערת? טוב, אני הצלחתי לסתר מכולם. חוץ, אני רק מזכיר שקלו הצליח להבחין בה מקודם, וצל הצליח להבחין בה כשהוא התקרב לחור. חוץ מזה, זה היה מעל הפאסיב פרספשן של כולם, חוץ בשני המקרים האלה. אוקיי, אז תור קיירו. אוקיי, אני מבין שהם כולם עושים שם בלגן ואני הולך לפתור אותו. איך אתה הולך לפתור אותו? לא יודע, אני מתקרב לקיר הזה שנראה שכולם איכשהו קרובים אליו ואני נוגע בו. מרגיש מקיר, מכוסה בשטיח. מתפורר. אוקיי, אני שואל... אוקיי, אני שואל את עוקץ בקשר האלמוכי, איך נוצרים קשר עם לא יכול לשאול, אתה לא מקושר. לא, מדבר עם עוקץ, מדבר עם עוקץ. הוא שואל את הסרטן איך מתקשר. אני לא יודע, הוא פשוט דיבר איתי. אוקיי. אני מציע לך, אני אומר בקול, שאם אתה שומע אותי, אולי כדאי שתדבר איתי. אוקיי, עוד משהו? כן, שטן ושד, אתה יודע, הם פורים. טוב. סקול.
סקרול שואל אותו, מה אתה? פתרון? פתרון של מה? לא, לא, תענה לי על השאלה, שאלה פשוטה, מה אתה? אני פונה לאברוס ואומר, תקשיב, זה אחלה, אחלה של מקום כדי לנוח בו ללילה. לסקרול יש מי לדבר. אני בעד. צל. ואם תיתנו לי קצת זמן, אז אני אבחן פה את כל הקירות, כי השד אמר ש הדרך הלאה היא מרחק של one pike x swing, משהו כזה. אוקיי, אם לא הבנת, מתכוון שתשבור את הפסל. אני יודע, הוא הבין את זה לגמרי. סקול שואל עוד שאלה. לא הבנת למה אני מנסה לשבור את הקירות פה? רגע, סקול שואל עוד שאלה. תראה, אני גינקו, אנחנו לא יכולים לעוף ולא יכולים לחשוב בגלל שהיה לנו... עכשיו אתה יכול לעוף. כן, אתה כרגע מרחף באוויר, אני חושב כמה, איזה מטר מעל הרצפה, לא? לא, אני נוחת, כן, שזה לא יבזבז הספר. מגילה גם עף. כן, רגע, בואו נעצור שנייה. אני פשוט, אני קצת מציע שאנחנו נצא מה turn order. אוקיי. לא בטוח מה המשרת כרגע. בעיקרון, ברגע ש... זה לא עושה סדר בפעולות. לא, זה בסדר. הוא צודק, שמרתי זה משני סיבות. ההייס שנגמר והבור שכבר לא נמצאים בו. אז... שנאכל. אז פחות כמה שנות אחרי זה הבור פשוט ככה ונסגר. אוקיי, סקרול מתחיל לנהל עם השד, שיחה ועומק. אפשר בבקשה את הבור חזרה אליי? שיר מסרת לך את זה כמו שמוסרים דאפו, היא כזה מסובבת את זה ו... ואני אחזור לנסות לשבור את הקירות מסביב. שיר מתקרבת לקיר ומרימה את השטיח. אוקיי. הוא מדבר שוב, הוא מדבר לאברוס כי הוא נראה יותר חכם. מה שהחבר שלכם עושה לא יעזור, רק אני יכול לעזור. אוקיי, סקול פונה לקול הזה ואומר לו, תקשיב, אני קינקו, קינקוים לא יכולים לחשוב בצורה הגיונית. הוא אומר את זה לשד, לא לכולם, שלא יכולים לחשוב בצורה הגיונית. ואנחנו לא יכולים לעוף עכשיו ולא ליצור דברים בגלל שהקשבנו לקולות שלא הזדהו כמו שצריך. אז אם אתה רוצה את השפעולה שלי, מי אתה? מה אתה? אני חושב את המעטה ההגנה שלנו ללילה. אני חושב בשלב הזה הוא די מתעלם ממך ופשוט ממשיך לדבר עם קיירו. אני יכול לעזור לכם להתקדם, כל מה שצריך זה להיות חופשי. בוא תענה לנו על כמה שאלות, עם מי יש לי את הכבוד לדבר? אני שומע אותו אומר את זה? לא, כרגע מדבר עם קיירו. אני שומע את קיירו עונה. לא, גם לא, גם לא, כי הוא לא בקישור. בזמן הזה אני כותב מה ששיר משדרת לכל הקבוצה. אמרתי, אתם יכולים לקרוא לי גורגי זול. אוקיי, אבל מה ה-true name שלך? אתה מצפה שאני אגיד לך את זה. אתה מצפה לעזרה, אתה נראה שאתה לא בעמדה תנאים כל כך. אני יכול להרשות עצמי לחכות, לא נראה לי שאתם יכולים. סקרול מביא לקיירו מגילה של Circle of Protection. אוקיי. מה זה? סרקל אוף פרוטקשן? עכשיו רוצה לתקוע שד במקום שהוא לא יכול לצאת מהמעגל? שלא נוכל להיכנס לעיגול, אתה עושה... או לצאת, זה אחד משני הדברים. אתה מונע משדים להיכנס לעיגול, ואתה תוקע שד שתקוע במקום, והדבר הזה זה מין לוק פנימי כזה של כאב. אתה מדבר על מג'יק סרקל? כן.
אמרתי, שירק משדרת לכולם, לפני זה כתבתי. אי אפשר לתקוע שדים במקום שאי אפשר לצאת ממנו? זה מג'יק סל, אתה מטיל על עצמך, לא על שד. אתה מטיל על אזור. כן, כתוב פה ספציפיקלי, creature can't willingly enter. נכון. not willingly, והוא לא יכול לצאת, והוא בתוך הרדיוס, זה יחב לו מאוד. לא כתוב משהו על אי אפשר לצאת. הוא עצמו תגוע בתוך הפסל. הוא לא יכול לצאת. הוא בתוך הרדיוס. כן, אבל אם אתה מטיל את המג'יק סרקל סביבו, אם הוא יצא מהפסל, הוא יכול לצאת מהמג'יק סרקל. מג'יק סרקל לא כתוב שזה סייף. לא, אבל זה, מדברים פה על להיכנס, על לעשות כניסה, לא לעשות יציאה. כן, אני משתמש ברעיון שאם הוא לא יכול לצאת מהפסל, אבל אני נחש... כן, אבל אתה יכול לתקוע אותו בפינה ואז לשים עיגול מסביב לזה. לא, לא, הפסקה האחרונה אתה יכול להטיל את הלחש הזה הפוך כדי למנוע מיצורים לצאת מהצילינדר. חבר'ה, המטרה שלי היא הפסקה האחרונה. אוקיי, אוקיי. המטרה שלי לא למה למנוע... יש לי רעיון. וואו, שנייה אנשים. המטרה של סקרול היא לא להוציא או להכניס או למנוע כניסה, היא לגרום לכאב. זה לעשות משהו? למה זה גורם לכאב? היא לפגוע בשד. אם הוא לא יכול לצאת, אבל הוא לא יכול להישאר בתוך העיגול, יש לזה מתוד. אם רק הייתה לך מגילה של פורבידנס. יש לי בן. אני לא חושב שזה יעבור כמו שאתה מתכוון. יואל, זה לא הלחש מהגרסאות הקודמות. אירן? כן. תגיד, אני יודע משהו על השם שהוא אמר לי מהספר של המישורים שלי? לא, זה לא נשמע לך מוכר, זה פשוט נשמע כמו שם של שד. שלי יש המון שמות. זה לא שם של ייצור. לקחת את היהלומים על הרצפה בחדר של קבר? זה לא יהלומים, זה פשוט שברי קריסטל. הם כמעט אבק, הם לא שימושיים. בכל מקרה, שיר מתחילה לקחת פיקאקס נוסף, היא מרימה את השטיח להסתכל על הקיר מתחת ועוזרת לצייל להביא מכות לקירות. רגע, מה אתם עושים? רעש. למה? עושים חור בקיר, צייל אמר שככה מוצאים את הדרך קדימה, כדי להגיע למקום הסודי. גם שיר יכולה לשים לב שכשהיא מרביצה לקיר, גם עם המקוש, גם עם הרם, הוא אבק ניתז ממנו, אתם רואים ככה קורי הכביש נפרדים ממנו, אבל לא נראה כאילו אתם עושים לו שום דבר. הקיר הזה נראה לי חזק מדי. ואז ככה קיירו שומע את הקול בראש שלו שוב, כמה פעמים צריך להגיד לכם, זה לא יעזור, אתם צריכים אותי. רגע, אברוס, לא יש לחש חזק על הקיר, אתה יכול לבטל אותו? כי הוא לא נשבר, הוא לא נהרס. בוא נבדוק, ואני אוריד את הפליי, כי פתאום ככה כמעט נגמר הזמן, ועשר דקות איתה כבר. מה אתם עושים בזמן הזה? שיר ממשיכה לנסות, מה זאת אומרת? פלינק, פלינק, כלום לא קורה. צל ייכנס לתוך המלכודת של קודם. אין לי בעיה להכין חבל, יש לי 10 דקות לרדת למטה ולראות אם אני יכול ללחוץ על המשושה המוזר הזה שוב, על הצורה המוזרה הזאת שוב, ואולי משהו ייפתח. לא אמרתי בשום נקודה איזה מהצורה של זה, אבל בסדר, אתה יורד למטה, נראה שהאבן הזאת עדיין שקועה במקום שבו השארת אותה. האם אני יכול לנסות למשוך אותה החוצה? כן, אתה מרגיש שמשכת את זה, כאילו אתה מושך ככה סתם אבן, היא נתקעת כשהיא מגיעה לגובה מסוים, וכשאתה עוזב אותה היא נופלת שוב. אולי תנסה לשים את הפורטבול הול, וזה תהיה לך בפורטבול הול. אני מניח שיש... אי אפשר להניח אותו על האבן? הפורטבול הול צריך ישר? אוקיי, אחד בכל פעם. האם אני מצליח למצוא עוד משהו סודי מעניין בתוך בו? לא, אין שום דבר מעניין בתוך הבור חוץ מזה. אוקיי, אני חוזר ומעביר את ה-10 דקות. מה מצאת שם, צל? שום דבר מעניין. תגידו, מה אתם מנסים לפסוק כאן בכלל? למה אתם מנסים לחפור בקיר? אנחנו יכולים להמשיך ולרדת קומות אם אנחנו רוצים. כן, אבל זה לא הדרך למטה, אתה לא רואה שאנחנו חופרים באותו גובה?
ש... לא רוצים לנסות לקחת מהקבר. אתה לומר משהו כאן? כשאברוס מסיים את הדיטקט מג'יק, חוץ מכל הדברים שאתם עושים עליכם, שום דבר פה קסום. גם הקיר לא? אפילו הפסל? גם הקיר, גם הפסל. חבר'ה, בואו ננוח פה, ואז נשקול לשחרר שד. טוב, בסדר. לפני שאנחנו משחררים, האמת שאני רוצה לנסות משהו. קבר? למעלה? אז אני רוצה לנסות להשקיע 10 דקות כדי ליצור בו חור. וליצור מה? חור. איפה? מה? איך? בקבר. בקבר השחור למעלה? כן. אוקיי. אוקיי. בזמן הזה סקול, בישיבה מזרחית מול הפסל, עם ספר, קורא לחשים שלו, ומסתכל. אני צריך שאברוס יגלגל אתלטיקס. יש לנו... לא אקרובטיקס. לא בשביל זה. אתם מופה. אם אתה הולך, אתם פשוט תבקש את המתנה מופה ממישהו בזה. האמת שכן. למרות שאני רוצה להגיד שקפיצה למרחק מול להיות אקרובטיקס. לא. לא, תרגילי קרקע זה אקרובטיקס. 15. אברוס מדלג במומחיות מעל הבור. כמו הידבר. טוב, לא צריך רק 10 סטריף כדי להצליח אוטומטית? זה תלוי בנסיבות. טוב, ואני... הרגע. שיט, לא. מה? אני יכול להטיל... פאבריקייט מ-120 פיט. לא צריך לזוז. אני זה ואני כאילו... אברוס, מה אתה עושה? זה נראה שהוא קופץ הלוך ושוב. אתה לא רואה את הקבר במרחק הזה. אברוס, מה אתה עושה? והוא שוב חוזר. אני חושב שדעתו השתגעה עליו. אז רגע, תן לי לעזור לך. שיר מניחה על הבולט של הקרוסבואו של הלייט ויורה אותו לאדמה ליד הקבר. עכשיו יהיה לך אור ועומדת ליד הדלת, מוכנה לסגור, מתכוננת לסגור אותה. שנייה, אני צריך רגע לארגן דבר כזה. זה 40-20, נכון? הלייט קנטריפ, אני חושב, אני אבדה. אני אזרוק אותו פה לשיר. 20 פוט כ-20 פוט, כן. כן, 40-20. זה צריך להיות 80-40, אוקיי. אז פשוט ככה פלונק, נוחת שם משהו שעושה אור. והיא מתכוננת לסגור את הדלת אם היא רואה תנועה חשודה באזור. כי היא ראתה כבר את הגרזנים תוקפים. לא הולך אחורה, ואני בא ומתחיל להטיל פאבריקי. אוקיי, עוד מישהו עושה משהו בעשר דקות? אני מתחיל לעשות משהו שלוקח שעה ועשר דקות. שזה? בלס וואטר עם סרמוני. סרמוני? סרמוני זה ריטואל של כהנים שיכול לחתן, להכין בלס ווטר, להשקיע מישהו שמת כדי ש... אני לא רואה שיש לך אתה מוכן. יואל, תתחיל להתקן את הלחשים שלך. בשביל שקלריק יוכל להתקין ריטואל, הריטואל צריך להיות מוכן. מה נעשה את זה? אוקיי, אז אתם מחכים ככה, מסתכלים על אברוס מטיל פאבריקייט מרחוק. לא, אנחנו ממש לא יושבים ומסתכלים על אברוס יושב ועושה את זה. כן. אני מדבר אחד עם סקול בזמן שאנחנו מסתכלים על הפסל. קרול ממש עסוק לגמרי עם ספרי לחשים שלו, עם מול הפסל, מנסה לתקשר עם השד הזה. נראה שהשד מנסה בכוח להתעלם ממך, וככה מדבר עם צל, ופשוט אומר לך, אתה יודע שהתכוונתי שלא צריך לשבור את הקיר, אלא צריך לשבור את הפסל, נכון? הבנתי, אוקיי, אז רק רגע. אני הולך לעמוד ליד הקבר,
וברגע שאני רואה שהקבר נפתח, אני רוצה לחתוך ידיים, לקחת ידיים, ואני מאוד מקווה ששיר לא תראה אותי עושה את זה, כי נשבר לי... שיר או סקרול? אתה עומד בתוך אור, רק להגיד לך, ושיר עובדת ליד הדלת, מסתכלת לתוך החדר, מוכנה לסגור את הדלת. מה שקורה זה ככה, אני מכין את הקסם דארקנס, ובשנייה שאני רואה מספיק פתח כדי לעשות את מה שאני צריך לעשות, אני הולך להטיל דארקנס, לחתוך את הידיים, לקחת את הידיים ולחזור כלפי מטה. אוקיי, אברוס, שיר, אברוס, שיר, צל, וכל מי שחושב שזה רלוונטי, שרוצה, תדעו לי אינישיטיב. או שפשוט היית אומר לעוקץ הבלתי נראה שעשה את זה בשבילך. רואים אותו, אתה מודע לזה, נכון? מי רואים אותו? הגרזנים. כן, הגרזנים רואים אותו. הגרזנים רואים, זה אני יודע. גם זה? כל מי שבחדר כרגע רואה אותו, כאילו, בחדר של הקבר. כן, לאמת הגרזנים הם הבעיה. אירן, כן. מה באמת בלס ווטר עושה במהדורה 5? בשלוש וחצי הוא וואחד בוקס. בוא נראה. אני חושב שאתה יכול לזרוק את זה על כל מי אנדד, לא? וזה עושה להם נזק. אתה צריך לראות מה הולי ווטר. זהו, תחת סרמוני אתה הופך מים להולי ווטר. להולי ווטר יש כל מיני אפקטים ספציפית על שייפ צ'יינג'רס ועל מתים. בעיקרון הולי ווטר עושה רדיאנט דמג' אם זורקים אותו על מתים. יש לך אקוויפמנט. אבל זה מבוסס על מתים, לא על פינדר. דרך אגב. רגע, רגע. יש אקוויפמנט, יש אדוונצ'רינג גיר שנקרא הולי ווטר. If the target is a fiend, אתה רואה שאתה יכול לזרוק אותו כמו כל פושן או משהו כזה? If the target is a fiend or undead, ואתה פוגע, it takes 2d6 radiant damage. אבל? שים לב פסקה בסוף, כי לא נראה לי שאתה צריך את הלחש בשבילה. כן, אתה לא צריך להטיל סרמוני, צריך פשוט להשקיע שער. ו-25 זהב. אתה יכול עם סרמוני, אתה לא חייב. בעיקרון 25 gold worth of powdered silver. אוקיי. ו-first level spell slot. אין? ו-first level spell slot. בסדר. אז אני מייצר... אתה פשוט מתחיל לטחון את המטבעות כסף שיש לך. 250 וטוחן אותם, כי זה הכי. אני מבקש מהעושים שיש לו פאבריקט שלו תוך כדי... כן, if only you can fabricate while you fabricate, so you can fabricate while you, I don't know. כן. אתה רוצה, אתה רוצה שאני אקח סילבר ואני אעשה פאבריקייט? כן. יש לך מטבעות של סילבר, תיקח מכתש. מכתש לא עושה אבק ממתכת. כולם ממתינים בסרנות וכיליון עיניים שאברוס יבצע... מה? מאוד הייתי שמח להיות בדולג' בשלב הזה. אז גרגל יזמה? אני בערך מה? אוקיי, אז אתה יכול לעשות... כן. אבל זה די בעתיד לך גם להכין את הלחש וגם להיות בדור. אז אתה... נכון, אתה יכול... לא, לא, תעשה... זה עונה לו האקשן בכל תור להשמור עליו. זה אקשן. כן, זה אקשן. או שאתה מזבז קי פוינטס. וזה הרבה קי פוינטס אם אתה שומר על זה לכל האורך. זה לא קסם שקורה עכשיו? חשבתי שזה... לא, אם אתה מכיר את זה... 10 דקות, אז כאילו, עבור עוד אחד. אני אחזיק את עצמי בדודג'. אוקיי, אז אתה דודג'ינג. תבקש מאברוס תזמון למתי הלחש פה. מסיים. אז אברוס עושה את התנועות האחרונות והמילים של פאבריקייט. אתם רואים ככה, צל רואה יותר מקרוב שפשוט הסרקופג, הכיסוי שלו, מתרחב קצת וקצת נמאח, שפשוט חור נבער באמצע שלו. והגרזנים מתעוררים לחיים. Come at me, bro. גרזנים זה כזה מעצמם להילחם נגדם. אז אחד בא לפה וממרבץ אותך. השני בא לפה וממרבץ אותך. והשלישי בא לכאן. 10? לא. לא. וזה פשוט פה עושה את שלו. 19 12. גם לא. כן, שיר, סוגר את הדלת?
תגידו, צל, מהר, ותעשה רדי אקשן לסגור את הדלת. שנייה רגע, והאמת, והיא תעשה קוויקן להטיל לייט על בולט שנמצא לה בתוך הכיס, כדי שהוא לא יעמוד בתוך אור. ואז האור שם מתבטל. אלה, לייט אני די בטוח, יש לי, אי אפשר לעשות. לייט, לייט לא מתבטל. לא, אבל שאתה מטיל אחד אחר. לא? כן, כשאתה מטיל לייט אחר אז הוא מתבטל, כן. אה לא, כן, או אקשן לדיס, אז כן. אז היא מטילה אמרתי על תוך בולט שמתוך הכיס שלה, כדי שזה לא יעשה אור, כדי לבטל את האור הזה. פוף. כן. אוקיי, אז זה הפעולה. צל. זה הבונוס אקשן, הפעולה הזה לסגור את הדלת אחרי שצל מגיע. אוקיי. להסתכל לתוך הקבר, מה אני רואה? אתה רואה אוסף של עצמות ותכריכים שחורים. עוד משהו? לא. אוצרות משהו? לא. אני רוצה לזרוק לתוך פיסת בד את עצמות הידיים. אוקיי. Do I have them now? חלק מהם, אתה לא יכול לאסוף את כולם כל כך מהר. וזה גם, זה הכל בלגן. זה הרבה. בסדר. אוקיי, אני בדודג'. זה היה די אקשן לעשות מה שעשית כרגע. אתה מבזבז... מבזבז קי פוינט, אוקיי. שהוא לא ירד. אוקיי, קיירו. טוב, מה שאני עושה, אני פשוט עושה אלדריץ' בלסט על 7 ועל 5. איזה... בוא נעשה את זה. אוקיי. בום. והשני מחתי. טוב, בסדר, פחות יחתי ממנו אחד. אוקיי. זה מגיע להרביס לצל. Come at me, bro. ותור אברוס. אוקיי, אברוס. טוב, נה. אני אטיל. אנשים של 5 כל כך פתטים. פשוט פתטים, אני זוכר את 3.5. אנשים היה להם יכולת מעניינת. פה הם... זה כמו העובדה שטיל טאש כבר לא עושה קולד דמג. והוא גם לא קצח בגע. לכהן היה כלים, פה עושה כלים באמת. שמע, אנחנו משחקים משחק ביתי, אם אתה רוצה להוסיף לחש, תגיד, נדבר עליו. אני אשלח לך רשימה של לחשים. אני רק מזהיר אותך לרן, יש נטייה לתמחר דברים בגבוה. יש לי את הרשימה המלאה של כל הלחשים של הדרועים והקלריק של 3.5 בקצת. מה אברוס עושה? את הקלריק לא סיימנו. שנייה, בואו נעשה מה שאנחנו עושים. הוא יגיע לפה ואני אטיל עליו את... דרגון ברף השלוש אש. אש כולל צל. לא, אבל אני רוצה שזה יהיה לצד, זה יהיה כזה. אז אתה יכול, אתה יכול את השלושה שבצד. כן, זה דקס, זה דקס. בסדר, תזרוק עליי. אוקיי, רגע, אתה רוצה רק את השלושה שבצד או את השלושה שליד צל? את השלושה שבצד. אוקיי, אז גלגל לי את הדרגונס ברס. זה רמה 2. אוקיי, אני רק רוצה להזכיר שמה שאמרנו זה שפמיליאר פועל או כולו לפניך או כולו אחריך. אז... התור שלי זה היה... להטיל את זה... זהו? זה לא טווח מגע? זה כן. אני יכול להטיל דרכו מגע. אז אתה מטיל דרכו מגע על עצמו. כן. זה רק אוכל את הריאקשן של הים שוב. אוקיי. בסדר. אוקיי, דק סייב 16. אז דק סייב... 5 הצליח. 4...
נכשל, ושמונה... שמונה נכשל. סבבה. הם עדיין ממשיכים למרבץ. Bring it on, Mo. נה, הלאה. לא, next. Nope. תדמיינו את הסצנה. אני אפילו לא מסתכל עליהם. Wait, you're saying I can dodge bullets? Scroll. סקרול היה באמצע הטקס, עסוק בדברים אחרים, הוא מסתכל על קיירו, עושה לו שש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 ש
היא רוצה לדעת למה... שיר, תראי עליו! נכנס לשם מקודם. שנייה. זה מה שהיא רוצה לדעת. אוקיי. צל. אתה יודע מה אני עושה. מה אתה עושה? אני ממשיך להוציא עצמות ידיים. ואני בדודג'. Gotta catch them all. שנייה. אני נגיד שככה עוד שתי תורות בשביל הסוף זה מספיק. קיירו. אתה מוזמן שתתיר לה את כל התקפות בבת אחת. זה מה אני הולך לעשות, כאילו זה לא... קיירו? אני שואל, סל, פיירבול? אז אני יורה פיירבול. הוא אומר סב סבא בוס. הוא אומר סב סדר. פייר אין דה וול. רגע, לאן? לזה שזה יתפוס בדיוק את כולם חוץ מאת קלוט, שזה לא יצא מהחדר. אנחנו צריכים את הגוף... אתה אומר את זה? או. לא, אבל זו גופה. גופה, היא לא תהרס. בטח שכן. לא! לא משנה, כבר הטלת. הבעיה היא שאתה לא נראה לי מסוגל לעשות את זה בטווח. מה? לא, הוא יכול. הוא יכול, הוא יכול. זה לא 90 פיט? לא. פיירבול זה 100. אוקיי, אז לא משנה. שנייה. הייתי בטוח שזה 90. סליחה, זה 150. יש לו את הטווח, השאלה אם יש לו את האזור. את הרדיוס. כאילו אם אני, במקרה הכי גרוע, אם אני אראה אותו לקצה של החדר, אני מאמין שכן. ערן, אני יכול לעשות כמו פוטבול כזה, לקום ולנסות לקפוץ על קיירון? טונטנגלים? לא. למה, מה שהוא עושה זה בונפייר. אתה עסוק. אוקיי, כולם גגלו דק סייב, נגד 33 דמג'. מה זה כולם? כל מי ששם. צל והגרזנים. רק צל והגרזנים, כן. בכלום. זה נשמע כמו להקה, נכון? צל והגרזנים. להקה, זה להקה צמת על כבד. לא? לא, הוא יכול לשים אותו מחוץ לזה. כן, כלום מחוץ לזה. אחד הצליח. ערן, אני אפילו לא מרים את הראש. זה כזה סקרול עם הידיים, יוצא לי בידיים בקבר, עושה כזה בורג באוויר. תמשיך להוציא ידיים. שניים הצליחו. שלושה מהגרזנים פשוט מתפצפצים. פצפוצי הגרזנים, גרזנים. איזה יופי, זה אבייז'ן. כן. תור אברוס. טוב, אברוס. תראה הגרזן הזה. Told the dead. טרולים. אני שומע את מרגול שרה את כל פעמונים.
הוא מתנדף מהאימה שלה לשמוע את זה. ואז הוא בא ורואה את הדרגון. בוא נראה אם יש בכלל טעם להמשיך את הקו הזה. התשובה היא כן. יש! התשובה היא לא. לא! התשובה היא אולי. לא, אין לו מספיק HP בשביל לשרוד את זה. ריסקתם את כל הגרזנים. We will never know. האם שיר אבל מצאה את הכפתור? כן, שיר יכולה לרדת למטה ואחרי כמה שניות של חיפוש עקשני היא מוצאת אבן נחש קצת בולטת אבל היא כרגע שקועה בתוך הרצפה. שיר מנסה למשוך אותה למעלה ואומרת האם משהו השתנה בגרזנים? צועקת למעלה. עושה לי כזה פלינק ולא יוצאת ורק שאתה עוזבת אותה פלינק. לא, לא, היא לא עוזבת אותה. אברוס מסתכל ועוזר לצל אותי את הליים. מישהו עונה לשיר? יש לכם אוסף עצמות. פליז תן לי בום בלייד, יש לכם אוסף עצמות. מצוין. האם יש משהו סודי בתוך הסרקופג? לא. אוקיי. רגע, הדטקט מנג' שלי לא עובד. הדטקט מנג' שלך אמר לך שהגרזנים היו קסומים, אבל עכשיו אתה לא רואה פה משהו קסום. הבנתי. האם יש ערך לבדולח של הגרזנים? לא. הם אבק. אוקיי. לפחות we have this for later just in case. אברוס. בוא תרים את הדום למטה, נלך לישון. בינתיים קאי רושם היה בראש שלו, אם סיימתם לשחק משחקים אפשר לגשת לעבודה? בינתיים זה נראה שאנחנו מסתדרים יפה בלעדיך. נראה לי שאתה הם עדיין בצד הזה של הקיר. ואתה תקוע בצד השני? לא, אני תקוע באותו צד כמוכם, אבל אני יכול לעזור. זה נשמע שזה מגיע כאילו מהפסל או שזה... אתה שומע את זה בראש שלך, זה טלפתיה. אוקיי, אז אני אומר, אתה תקוע בפסל? כרגע כן, אבל אתם יכולים לעזור עם זה. אברוס, בוא ננוח לילה לפני שאנחנו מתחילים את הקרב הזה. אגב, זה היה בשביל הקסמים שלכם, אני בסדר גמור. אבל ברגע שתרד למטה שיר שלך, תגיד, זה גם קסום? רגע, למה ירדת עם לחש? אני שואל אותו, איך אני יודע שנוכל לסמוך עליהם? זה מה ששיר אומר. כרגע כל מה שאני יכול להגיד זה שאני יודע איך לעבור את הקיר. וזה מה שאתם צריכים, לא? אני חושב שנוכל לעלות על זה גם בעצמנו. אנחנו, טוב, אני די חכם ואני חושב שאני אצליח להבין את... אתם לא הראשונים שניסו. אוקיי, אנחנו נראה בנוגע לזה. שיהיה לך... לילה טוב, פיט פינד או מה שלא תהיה. אתה מזלזל בי. אני רוצה לראות מה יש לך. רגע, אתה קראת לו פיט פינד ואתה מזלזל בו. כן, זה... פיט פינד זה אמור להיות אחד החזקים. רגע, אני רוצה לראות מה יש ב... כאילו, כשיר קרא לי, אז אני רוצה באמת לראות את האבן. כאילו, היא קראה לך אחרי שחיפשת כסף. בוא מהר תבדוק את זה. לראות מה? סקול מסיים את ה... את האריח עדה בתוך הבור. אז העיגול מתנדף. כן, נו. כאילו, חבל שמחקת אותו, כי זה יטיל אותו עוד שתי שניות, אבל בסדר. יש. יש שם? כן, זה כאילו היה בסוף הקרב, פשוט לא שמתי לב לזה עכשיו. אז אתם יורדים למטה ואתה רואה שפשוט ימראה לך מין אבן כזאת שקצת בולטת מתוך איזשהו שקע ויכולה ככה לנוע למעלה ולמטה, בטווח מסוים. אני אומר לשיר, שיר, זה היה הלחצן שאפשרי להיכנס לחדר הזה. למה אתה לא מספר? סקול מסיים את ההתעסקות שלו עם הספרים והאבקת כסף והלחש למים וכל זה, והוא ניגש לצל בהליכה
קורבנית ממוצעת, ומלאה לו ביד אחת את הספר שלו. מה אני רואה בספר? איך שהוא מסתכל על הספר, סקרול מוריד לו עלה בראש. עלה בראש. אני אומר לו, אלו. אהו, למה? לא, אני אומר לו, סקרול, אתה שכחת שכבר החזרת לי על המשחק שחמט שלכם. הוא מתחיל לתאר לך, אתה שומע צפה. אני רוצה להסביק לך, סקרול חושב עצמו, רגע, משחק שחמט? לא, לא, מה שאתה שומע זה כרגע, כל הסאונד אפקט של הקרב האחרון, ומתרגש על, אבו רוס אומר, תיזהר עם הגופה. אבו רוס התכוון, תיזהר עם, הרי הוא שומע את זה בראש. כן, ובאותו נשימה אתה שומע, קרול, יש פה מומיה, ואז את אבו רוס. זהירות עם הגופה, ועושה לו. אני אומר לו, סקרול, בדקנו, הגופה is not undead, הכל בסדר. ואז אתה שומע את הכדור אש. אז אתם הולכים לשם. רק וידאנו, רק וידאנו. ערד? כן. שיר הולכת לבדוק מה, או בשביל הפלטות קריסטל וזהב? מה, או בשבילהם? נייס, כן, תאסוף אותם בבקשה. They're 6 foot tall, 3 foot wide, 1 inch thick, golden crystal. אמרת יש 10 כאלה? יש שם 10 כאלו. מה מידות? אז ולי יש פורטבל הול? אז זה נכנס לנו לפורטבל הול בצורה נוחה כי מספיק דקות. שנייה, מה מידות עוד פעם? תכתוב את זה בבקשה. אני מנסה, רגע, 3 פוט מטר על... זה 2 על 1 על אינג' על 2 וחצי. כן, אנחנו לוקחים הכל. יש להם מקום בבור בשביל זה? כן, בטח. זה לא כזה גדול. יש מקום לשני אנשים בפנים. אוקיי. זה לא כזה גדול. וזה 18 קילו לאחד. כן, אמרתי, זה כבד. אוקיי, כל מה שכתוב פה, the crystal panels can be pried off the walls. Each panel weighs 50 pounds. זה 25. כנראה זהב דחוס. לפי המידות זה 18, אבל נלך על 25, אין לי בעיה עם זה. זהו, זה לא זהב טהור, זה לא קריסטל טהור, זה איזשהו שילוב. כן, אז שיר לוקח, מבקשת לייצל את החור שלו. שור. ועם החור של צל היא עפה לה יחד על המטטה. ודבר ראשון, פותחת את החור פה על הרצפה ליד לוח הקריסטל, ולאט ובזהירות מחליקה אותו למטה לנקודה טובה. לנקודה שבו הוא ישכב בפנים כזה, הוא יעמוד. והולכת לכל צד ומתחילה עם הקרובר לאט לאט לשחרר אותם ולהוריד יחד עם המטטה לתוך החור אחד אחד. אתה מודע לזה שבקצב הזה אנחנו עושים את זה כמו כל משחק מחשב, זה דאנג'ן קרול עד שהאינדנטורי מלא ואז חוזרים למעלה. שוב, אם אתם רוצים להשתמש באיזשהו פמיליאר, במיוחד כזה שהוא בלתי נראה ודי עצמאי, בשביל לשמש בתור הכלב טורסלייט שלכם, בכיף, בוא נדבר על זה. זה יותר מדי מסוכן כשיש צבא של וטרן למעלה שיראו משהו, מישהו יבחין במשהו בלתי נראה ויתחיל לראות. למה שהוא יבחין במשהו בלתי נראה? אלוהים מדהים. כי אחד מביא גלגל פרספשן מספיק גבוה. בואו נדבר על זה, אחר כך יש לנו חצי שעה למשחק. יאללה, תקשיב בשנייה, מה שהייתי רוצה לעשות זה את הדבר הבא. אנחנו נחים 8 שעות, 4 שעות מתוך זה אני בטרנס. אני רוצה לנצל חלק מהזמן שאחרי זה לחקור את הפסלים, לראות אם יש עליהם משהו שאפשר לשחרר, להניע, ללחוץ, משהו כזה. לא, הם אחידים בצורה קצת מטרידה. רגע, הם אחידים. הם אחידים בצורה קצת מטרידה, זאת אומרת, הפסל הזה די מושלם. רגע, אז כבר עשינו את הלונג רסט? אתם הולכים לישון. כן.
אני חושב שכל אחד מכם מגלגל קונסטיטושן סייב, ה-DC הוא 16. אפילו שאנחנו בבועה הזאת? כן. אתה אמורה להגן עלינו מדברים? כן. אוקיי. ערן, תסתכל מה שכתבתי לך. כן, תוסיף. לא, רגע, זה לא היה סייב. תרשם אותם בתור הפאנלים מקומה 6, חדר 29A. ערן, אני מנצל את האינספיריישן שלי. 29A, נכון? כן. האמת, אני גם מנצל את האינספיריישן, למה לא? אינספיריישן צריך להכריז מראש. אוקיי, אז לא, אני לא אעשה את זה. כל אחד מכם, בין אם זה, בין אם מתעורר לפרקים... מה? מיה אחת לפני. כן, גם לשיר אין... רגע, למה שני סייבס? עשיתי ותאו צ'ק לפני. אוקיי. אוקיי, לא משנה. גם אברוס, זה אותו מספר כמו הסייב? אני זוכר שאמרתי את זה בעבר, אם אתם מגלים דבר הלא נכון, לא משנה לי מה התוצאה, תגלגלו את הדבר הנכון שוב. אותו דבר. אני אמרתי את זה כבר בעבר, לא אכפת לי אם אני תגלגל את הדבר הלא נכון, אם זה אותו תוצאה או אותו מספר, לא אכפת לי, תגלגלו את הדבר הנכון. אז בין אם זה כשאתם מתעוררים לפרקים או בתוך החלומות שלכם אתם פשוט שומעים לפרקים צרחות עמוקות של שחררו אותי ורק שיר וצל וסקרול מסוגלים לישון כמו שצריך. לאברוס ולקיירו יש one level of exhaustion. אני פשוט כל כך אני לא רוצה שרסת שדעת. לא, האמת היא שכאילו, אוקיי. אני רוצה להגיד משהו אחד, שהיא אומרת, זה כמו הקולות מהבית, איזה כיף. הוא יכול לראות, הוא יכול לראות אתכם, הוא יכול לראות אתכם, הוא יכול לטרגט אתכם, זה לא קסם. הוא לא רואה אותנו דרך הזה, אבל. מה? דרך ה... אמרתי, הוא יכול לראות אתכם, הוא יכול לטרגט אתכם, וזה לא קסם. אני הולך לפסל כשאני קם ואני אומר ברכות היה, אתה הולך להישאר כאן עכשיו לנטו. לא, תקשיב, רגע, ערן, אם... טוב, לא משנה, כאילו זה לא זה, אבל אם הייתי יודע שזה, אז אחרי שעה הייתי אומר להם חבר'ה, אנחנו... הולך. לא הייתי נשאר במקום שאני כל הזמן שומע את החולם. לא, אבל זה כאילו, אתה חולם, אתה לא מתעורר מזה. כן, הבנתי. אם היינו עושים משמרות, אז אולי, אבל לא הכרזנו משמרות אפילו. אגב, אני משלים 4 שעות של כסף. אוקיי. שיר קמה בבוקר ואומרת, אוי, איזה כיף היה לי. זהו, בעיקרון, אברוס למשל, יכול לנסות לישון שוב בטווח הזה, אם אתה מוותר על 4 שעות ל... כל האלפים. כל האלפים. ערן, שאלה, זה נחשב לי כמו שורט רסט לפחות? לא, זה נחשב לך כמו לונג רסט שלא הייתה טובה. אוקיי, נהדר, כי צריך לחסר אותו אלה. סקרול ניגש לפסל, לוקח פחם וכותב כאן גר לצמיתות, השם של השד, מה לא להפריע או לשבור או לשחרר. תודה. וקומון, אלפית, דרקוניק, נומיק וסלסטיה. ואני מוסיף את זה גם באביסל. Okay. עושה לפסל, ביי! כל הכבוד, ככה בחיים לא תגיעו למלך האמיתי. כן, שיר מגיעה לפסל, מלטפת את הראש, אומרת תודה רבה שהזכרת לי את הבית, זה בדיוק כמו שהיה לנו בה. אז אם האלפים ישנים שוב, מי נשאר עם... בעיקרון צל הצליח ועבר השכלית שלו. קרול, יש לך קצת דיו? דיו? הוא פותח. אני לוקח דיו שחור ואני מצייר לפסל הזה שפם. מאוד בוגר מצדכם. רגע, רגע. חבר'ה, תקשיבו שנייה, יש לי רעיון גאוני. יש לי רעיון ממש גאוני. אבל אני צריך בשביל זה שאתם תצוזו מהדרך וגם... שיר, אתה יכול להטיל עליי הייסט? אבל גברת לי את כל הקסמים פעם, את כל הכוח פעם קודמת. אתם לא רוצים להיכנס ללב ההר? אתה נראה ממש מצחיק עם הסוף פעם הזה, אני לא יכול לקחת אותך ברצינות.
רגע, רגע, מה זאת אומרת לב הער? תסביר איך אתה רוצה לעזור ואולי נוכל לדבר. מה שאתם רוצים נמצא מאחורי הקיר הזה. רגע, אתה מכיר, אז שאלה לי, שאלה אליך, אתה מכיר את אורקוס? כולם מכירים את אורקוס. אתה אישית מכיר אותו? אתה עובד איתו? לא. טוב, שיר אומרת, טוב, הוא בסדר, הוא לא עובד עם אורקוס. שיר מגלגלת אינסייט, אני מבין. שיר, את לא רואה שיש לו שפם, אנחנו אף פעם אסור לי... גלגל אינסייט. אי אפשר אף פעם לסמוך על בן אדם עם שפם. חבר'ה, התוכנית שלי היא כזאת. אם תיתנו לי הייסט, אני ארוץ כדי לקרוא לביג ביז הנד, ואז אני פשוט ארוץ לפה, והיא תפתח לנו את הקיר. יש לי רגע איזשהו רן. תגיד, רן, אמרת שעל הקיר הזה יש תיחים או משהו כזה? כן, כן, שיר כבר ניסתה להרים אותם. והיא לא הצליחה? רן אמר שהיה שם קיר, אם אני זוכר נכון. לא הבנתי. ערן על השתק. סליחה, יש מאחורי השטיח קיר שניסיתי לשבור אותו וראיתם שהוא לא עובד. מאחורי שני השטיחים יש קיר? כן. מה המטרה? שנייה, מה הייתה המטרה באינסייד צ'ק? לדעת אם הוא באמת לא עובד תחת אורקוס. הוא ישיר ויציב ונתנתה להאמין לו. אוקיי, שיר אומרת, אני בטוחה שהוא לא עובד אצל אורקוס, אפשר לדבר איתו, זה בסדר. שיר אומרת, שיר, ברגע שהוא הפריע לי לישון, הוא קצת איבד מה... מה זאת אומרת הפריע לך? הוא לא הביא לך את הקולות של הבית? שיר, אני... אילם, אתה יודע שהחור הזה הוא לא all open, נכון? יש סיניליזציות שלמות במימד הזה. כן, אתה יודע שהיא הייתה עבד וגלדיאטורית. To each his own. כן, זה לא בדיוק המקום הכי שמח בשלו. טוב, חברים, בואו נשחרר אותו. כן, כן, הוא לא יודע לו, זה בסדר. השאלה אם יש לו דרך להבטיח שהוא יעשה את מה שהוא אמר. תזכיר לי מלטה. אני מבטיח. רגע. קרון מצביע על כל השלטים שהוא הרגע כתב. כאילו, לא. אני מציע, אוקיי, קודם כל, אני אומר, בואו נעשה מנוחה קצרה לפחות, אם לא עשינו מנוחה ארוכה. רגע, קיירו. חביב פה את האורניה בשקט. קיירו. כן. פוקץ יודע איזה סוג הוא? אם הוא מאלה שעושים חוזים או אלה שמשוגעים? אם הוא היה משוגע, אני מניח שהוא לא היה מבקש אותנו שתקע אותו, או פשוט היה מאיים שהוא ישמיד את כולנו באש האבדון. קיירו שומע קול בראש שלו, קיירו שומע קול בראש שלו, להגיד לו? אז אני אגיד לו בקול רם? תגיד לו את זה. אני כנראה אוכל להגיד לכם מה זה ומי הוא וכמה הוא, אם אני אראה אותו, כרגע פסל. מה? שחרר אותו פשוט. אני קודם כל אני רוצה לעשות מנוחה קצרה בכל מקרה. אבל עכשיו מנוחה ארוכה, סיימנו הרגע. אני לא כל כך נחתי עם האידיוט הזה. לא, אז סיימתם לונג רסט, מי שנכשל בסייב קיבל לבל אוף אקזושן. כן, וזה לא נחשב. רגע, אז כן נחשב. כן נחשב. כן, כן. אוקיי. פשוט ישנת לא טוב. אוקיי. הוא מוכן לטפל באקזושן שלך. זה עלה לך גרייט רסטוריישן. בגלל זה צריך להיות מאוד נחמדים לקלריק. כן, האמת היא שזה קסם מספיק חזק ואני יכול להתמודד עם אקזוסט שלך. כן, אקזוסט של אחד זה לא נורא. רשמתי. דרך אגב, יש לי את הקסם החדש והדר. טוב, אתם רוצים לשחרר אותו? כן, בואו נזיז את זה, אנחנו מתים כבר להצליח. אוקיי, בסדר, אבל... אנחנו משחררים אותו, רגע, אז אתה יכול להטיל עד? רק לצורך העניין, ערן, אתה יכול בבקשה לבדוק מתחילת הערב בחדר למעלה עד לפה, מה המרחק שבמשך כל המפגש הזה כולנו צעדנו? מהנקודה הכי רחוקה בה התחלתם? כן. שנייה.
למה אתה מגלגל hit dice? כי הייתי פצוע. עשית long rest, אתה ברור. האמת שזה גם נכון. 280 פיט. חברים, כל מה שעשינו במשך כל המפגש עד עכשיו, זה להגיע לפה. טוב, בסדר, אוקיי, בסדר. בוא נשחרר אותו, יאללה. אני, אוקיי, רק שנייה. אבל שיר אומרת רק רגע, עם יצורים... אני עשיתי עסקה בשביל הכוח שלי, וזה אומר שגם אני וגם עשיתי את העסקה, מתחייבים לדברים, אם את מראה לכם את הלשון. למי שיש ניסיון עם זה גם? לא, אין לנו ניסיון עם עסקים עם שדים. אני כאילו עשיתי את העסקה, יש לך את המובים. יש לך מישהו שאתה עשה את עסקן שדים, יש לך קלריק, תן להם לנהל את זה. בכל מקרה, אני... שיר שואלת. אוקיי, שיר, תני לי בבקשה לנהל את זה, ואז אני פונה אליו באביסל ואני אומר לו, אנחנו נלך אנחנו אותך, אתה תראה לנו את הדרך מעבר לקיר ואתה תלך. אם אתה תנסה לתקוף אותנו או לברוח ולא לעמוד בעסקה שלך, אתה תמות מוות כואב ואיתי, אתה יכול להיות בטוח בזה, אני נתקלתי בלא מעט שדים. כמובן, כמובן. אפשר גם לגלגל, זה אינטימידיישן או משהו? אתה מאיים עליו, אוקיי, גלגל אינטימידיישן. קיירו, אתה לא אומר את זה בכל רם, נכון? לא. אוקיי. אגב. הוא פסל. סקרול. אתה יכול... שנייה אחת. טוב, אז שוברים אותו? כן. איך אתם עושים את זה? אדריג' בלה... האמת שלא. שנייה שואלת, איך שוברים את הפסל שלך? אתם יכולים להפוך אותו. הוא כבד. אתם יכולים לשבור אותו, אני ראיתי שאתם יכולים לעשות... דברים כאלו. טוב, אתם רוצים שאני אעשה את זה? לכי על זה שיר, הטובה בלשבור דבר. טוב, אז שיר לוקחת את הפיקאקס ואומרת סליחה אלה שזה הפסל שלה וטרח. תתקיף. תתקיף את הפסל. רגע, עוף איתכם. מה? תנו לי לעשות את העבודה שלי לפחות. אוקיי. מה, מה קרה? כמה זה וורפיק אמרנו? אין לך את זה בדף דמות? לא, אין לה פרופישנסי בוורפיק אפילו. כן, אבל אתה יכול להוסיף, אם לקחת וורפיק, תוסיף אותו לאינבנטורי ואתה יכול להשתמש בתור התקפה. לא, היא עכשיו לקחה מההול כדי לשבור, כאילו, היא לא שומרת על עצמה. אני מטיל את זה סביב הפסל. אוקיי, אני מניח ברוורס נגד פינז? נגד, אני צריך לבחור, נכון? כן. נגד פינז, אני מתייחס אליו כפינז. לא יודע איזה סוג, אבל מחפש, הלחש לא מפרק. אוקיי. אוקיי, כן, הנה, זה בי 8-2. היא עשתה אחד נזק עם 15 לפגיעה. אז פשוט ככה עשה גם כזה קינג, וזה הרגש את הפגיעה, אבל ככה אומר לך, קדימה, צריך קצת יותר מזה. שיר אומרת, טוב, אז אני אקח את הפוא, אז אני אקח את הרם. היא מחזירה את הפיק, כך, תביא לי את החלק השני. את הדבר השני. נותן. אז שיר כזה, מסתובבת ובקושי, להרים אותו, בום. מה זה הגלגול של הרם? גלגל אתלטיקס ביתרון. אתלטיקס ביתרון, נכון, זה יתרון בפלוס 4, לא? זה פלוס 4 גם? אני... אה, נכון, יש בו... רם? זה פלוס 4. 21 עם פלוס 4. זהו, זה פלוס 4, ועוד מי שיכול להחזיק בו ולתת יתרון. רגע, חכו רגע. אז, טוב, הגלגול הראשון היה 17, זה עדיין 21. אז את מרביצה לפסל עושה מין כזה, וחוזר למקום. חכו רגע אחד, יש לי רעיון.
אני פונה לפייסל במחשבה, חשבתי על זה. ויש עוד משהו אחד שאני רוצה ממך. לפני שנשחרר אותך. מה? כרגע אני קצת כבול בעסקה שעשיתי עם שד אחר. עסקה שאני כרגע עדיין משלם עליה. עכשיו, אני חושב שאולי יש לי כאן הזדמנות לשחרר אותך, ובתמורה לשחרור הזה אתה תביא לי את מהכוחות שלך, ללא שום דרישות נוספות. הדרישה תהיה זה שאנחנו משחררים אותך, ואתה עדיין תראה לנו את הדרך. אני חושב שזה הצעה די טובה להציע לך. שנייה. אני לא בטוח מהצבע, שיהיה. אתה רוצה לעשות עסקה איתי בשביל להחליף את השד שלך? כן, אני, אם אתה אומר שאתה כל כך יותר חזק מפיטפין, זה לא תהיה לך בעיה עם זה, נכון? אנחנו יכולים לדבר על זה אחרי שאני אצא מכאן, אבל אני לא בטוח שהציפור שלכם רוצה שאני אצא מכאן. עזוב עכשיו את הציפור, אבל אני רוצה לקבל את המילה שלך בעניין הזה. זה דורש לעשות עסקה, זה דורש לחתום על תנאים. אוקיי, התנאים היחידים שיהיו זה התנאים שאני אמרתי, אנחנו נשחרר אותך ובתמורה לשחרור שלך, אתה תעניק לי מהכוחות שלך בנוסף לזה שתראה לנו את הדרך, זו דרישה הגיונית, ואני מצפה שתקים לה. אני כאילו אני נותן הרבה יותר ממה שאני מקבל. אתה מקבל חופש, איזו מתנה יותר גדולה מהחופש. ובתור תמורה לחופש אני קובל את עצמי ל... לבין מחצית. ועם זאת, אתה יודע שהפסל אתה קבול אליו לזמן לא ידוע. לעומת זאת, קובל את עצמך אליי, אתה בסך הכל קובל את עצמך עד שאני אמור. אני בטוח שאם חיכיתי כאן כל כך הרבה זמן, לא תהיה לך בעיה להמתין עוד קצת זמן. גלגל פרסוויישן. האם אפשר לתת לו אדוונטג' איכשהו? זה שכבת לטלפתיה, הוא מדבר איתו. 24. בסדר, אני מוכן לקבל תנאים מהלו. בסדר גמור. תמשיכו לפרק את הפסל. קונטיניו מיניאן. שיר אומרת, אם מישהו יכול רק לדחוף משהו מתחת לפסל כשהוא נוטה... שנייה, ובמשך הזה הוא פשוט אומר, רק אני אוסיף עוד תנאי אחד. תבטלו את עיגול הקסם הזה, אני לא יכול לתת לך כוחות כשאני חסום בתוך הדבר הזה. אוקיי, תבטלו בבקשה את עיגול הקסם. מה קרה? ביטול בתום החתימות, לא? אני הגעתי איתו ל... חבר'ה, ביטול בתום החתימות, לא? לא, אני... הגעת להסכם הזה אחרי שהוא יבטיח כשהוא יהיה בחוץ. לפי מה שהבנתי ממנו, הקסם הזה קובל אותו... מלעמוד בתנאים. אני צריך שתסמכו עליי בעניין הזה. סקרול דופק לך את המבט של Are you kidding me? קיירו, קשה לי שמור. סקרול, סליחה, אבל עם כל הכבוד ועם כמה שיש לכם דעות קדומות נגד טיפלינג, אני עזרתי לכם בכל מה שהייתם צריכים. סקרול, אני הרגתי איתך על מתים ואיתך שיר, אני חושב שעזרתי גם לך במה שאת רוצה והרגנו מפלצות בשבילך שיהיו חזקות, אני בסך הכל לא עשיתי שום דבר כאן שיפגע באף אחד מכן. אוקיי, רגע, שנייה. אני רוצה פוס מטה גיימינג לחלוטין, מבחינת יואל אין לי שום בעיה לעשות את זה אם אתה מחליף פטרון נדר יופי של רולפליי נדר, מבחינת סקרול הוא בחיים לא יעשה את זה. הוא לא יוריד את הקסם הזה? הוא לא יוריד, הוא לא יודע מה יש שם, הוא לא יודע איזה סוג של שד או דבל יש שם, ו... הוא לא סומך עליך בעיניים עצמות, כשעשית הסכם, זה לא שהוא לא סומך עליך בהסכם, הוא לא סומך שהשד יקיים את ההסכם שעכשיו
נאמר בעל פה מולך. אני אתן לעצמי ככה את סקרול מאשים, כנראה איזשהו קרטון נפרד למשחק, סקרול מאשים את קיירו, אתה עשית עסקה עם שדים, ואז קרול אומר לו, I was young and I needed the money. אוקיי, סבבה, אני... יש לי בעיה, עכשיו, אם אתה רוצה מבחינה מטה-גיימינג... לא, לא, שר, אתה בסדר. אין לי בעיה, אבל... יואל, תהיה נאמן לדמות, אל תדאג, יש לי מה לעשות. בסדר. אז אני רוצה לך ככה, כאילו, אין בעיה, אבל הוא לא מוריד את ה... אוקיי, אני אומר לו... אני אומר לו... שבורו כבר את הפסל. אין בעיות. אני מבחינה מחשבתית, אני אומר לו, אני אדאג שהמעגל יוסר ברגע שהפסל ינוצל. שיר אומרת, יש לי רעיון אחר, היא עוברת לצד האחורי של הפסל, מניחה קרובר מתחתיו, ועם כל המשקל שלה מנסה לקפוץ עליו ולנסות לעטות את הפסל לצד השני, מתחילה לקפוץ על הקרובר כשהיא מחזיקה במטתה כדי לא לקרול. לא, את יודעת, הקרובר לא יעמוד בזה, הוא הרבה יותר חלש מהפסל הזה, אבל את יכולה לנסות לדחוף אותו מהקיר. אז היא מנסה לדחוף מהקיר, היא פשוט מתחפת עם הרגליים ומחת הגב על הלבצה? כן. פלוטינג דיסק על חלק ממנו ופשוט להרים? אני אתן לך יתרון על זה כי אתה משתמש במנוף גלגל כוח. אדוונטג'ט 2. אז אני לא שאלתי שאתם מביאים לשיר לעשות את הגלגולים של הכוח. כן, למה אף אחד לא עוזר? זה הדבר היחיד שבעייתי. למה אף אחד לא עוזר לה? שמי שלפחות יזרוק משהו מתחת לפסל כשהוא... אנחנו רק צופים. אתה יודע מה, אברוס בא ומטיל את הפלוטיס. תנו לו 10 דקות. בינתיים שיר שמעת בראש שלה, בינתיים שיר שמעת בראש שלה את הכל כזה, ומתי אתם מתחילים לעשות משהו שבאמת עושה משהו? אתה יודע, אולי אני אצליח. זה קשה, זה פסל קשה. אוקיי, גלגל סטרנג שוב. קרול, אולי תיתן לה גיידנס למען האלים. זה לא יעזור. כי זה לא קונסנטריישן, אז I don't care. שיר הנסע בכל הכוח ולא זז כלום. או רגע, אלו זה... צל ניגש לשם ומרביס לפסל? כן. המכה הראשונה סודקת אותו קצת, אתה רואה קצת אבנים נשברות ממנו, המכה השנייה פשוט עושה סדק גדול לכל האורך שלו, ואז אתם שומעים מבנים כזה, אתה שומע בראש שלך מין הנחה כזאתי. אוה, סוף סוף, ומין ככה, אתה יכול לשמוע שרירים מסתרגים כש... אני רוצה להדגיש שמה שאני חושב עליו תוך כדי זה תמיד ידעתי שאני זה שישחרר אותך, פשוט ממש היה לי כיף להתעלל בך קצת, ואני זז אחורה. אתה שומע את השרירים מסתרגים ואז פשוט ככה פשוט כל השברים של הפסל נתזים לכל כיוון ועומד מולכם הדבר הזה. מסיט עצמו קצת את השברים של הפסל. אפשר למתוח מהפקים עכשיו. אומרת שלא, עדיין יש את המעגל. שירו, באמת יש לך הרבה מרפקים. אני אומר ל... הוד שלותך, איך נחלטת שם בכלל? אני אספר לכם מתישהו על גמדים מעצבנים. אני בינתיים אומר לסקרול, סקרול שחרר את המעגל. הוא ניגש ככה לקצה המעגל, ועושים כזה פינק פינק פינק. זה נחמד זה. תחתמו על מה שצריך. רול, אתה עושה משהו? תחתמו על מה שצריך. נסתכל עליו, נסתכל עליך ועושה כזה. יואו, נמצאים! השיר מראה לו את הראש של הדראוגרית ואומרת, גם אותי עצבנו גמדים. טוב, אני מטיל... אני איתך בנושא הזה, עם הקיולית, מי ששם אותי שם בפנים. אני מטיל דיספל מג'יק על המעגל רמה חמישית. אני חושב שהמעגל מתנדף בהקשר הזה, נכון? הוא לא מספיק חזק. קיירו, אם אתה עושה את זה יהיו השלכות, כאילו באמת,
אם אתה עושה את זה, סקרול פשוט יפרק אותך. כן, אוקיי, אז תגידו באמת אם זה... נכנס קומבט ישיר מול סקרול, הוא יפרק אותך. טוב, יאללה מקורתנים והשן מול כל חיים. לא, ברצינות ברצינות, אנחנו מדברים פה על החבורה עכשיו. האם... כן. טוב, אז אני לא עושה את זה. אתה עושה את זה, אולי ישירה מול... כן, זה התנגדות ישירה לדעת. הוא לא ידע מזה. כאילו, תיכנס ללחץ את היד ותגיד, סקרול, סייבנו, פתח. אתם רואים ככה את השד הזה ככה קורא על הרצפה, ככה איפה שיש מעגל של רונות שמכסה מקיר לקיר, הוא מנסה ככה לראות אם יכול לשרוט אתך את הרונות, הוא פשוט לא מגיע להם. אוקיי, אני נכנס לתוך המעגל, ואני אומר בוא, הם לא ייתנו לנו לשחרר את המעגל עד שלא נסיים את זה, בוא נכין חוזה ונחתום על את העניין. אני מבקש מסקרול דף ו... הוא נותן לך. בבקשה, אני מתחיל לרשום את העסקה... זה חמוד שתכף דברים כאלה עושים עם דף ועם דיו. האמת, איך אני... אוקיי, אז חכה רגע, איך אני עשיתי את העסקה? כן, אז רגע, אירן. סקרול מגיש לך קלף וסכין. כן, קלף וסכין, יאללה, זה יותר טוב האמת. עכשיו, אירן, שאלה, איך זה הולך באמת העסקאות האלה? זה באמת כאילו... בוא תגיד לי, איך זה עבד? אוקיי, בוא נראה... אני רק רוצה לומר שזה מעניין שזה לא דף ואור של יומנויד, אבל בסדר, כאילו דם ואור של יומנויד, בסדר. אני חושב שאיך שזה קרה פעם קודמת, זה פשוט הייתי... מוטל על הרצפה כזה חצי מת ובהזיות שלי אני הייתי כשכבר ההכרה שלי הייתה חצי בעולם הזה חצי בעולם המטאפיזי בעצם פגשתי עם השד ושם אני חתמתי על איזשהו מסמך אבל אני לא יודע בדיוק מה זה היה או אתה יודע החומרים של העת למגילה שחתמתי עליה זה כנראה היה הכל בראש שלך חתמת עם סוג של דם וירטואלי. אז אני יכול גם לשאול את שיר מה היא עשתה. אוקיי, אז אני מתאר לעצמי שזה באמת איזה משהו של דם, אני לוקח סכין, קצת חותך את האצבע, מתחיל לרשום את הפרטים של העסקה, תוך כדי שאני משתדל להראות שזה לא כואב לי, למרות שזה כואב. גברוס עומד בצד ומתאר ורושם באיזה ספר את כל התהליך קרו גלגל דקסטרטי לא יודע אם מישהו עשה תיעוד של הדבר הזה אבל אוקיי דקסטרטי האמת שזה בדיסאדוונטג' בגלל בגלל ג'וסן כן לא זה רק צ'ק או דקסטרטי אביליטי צ'קס בסדר זה 11 אתה חותך טיפה עמוק מדי ממה שהתכוונת ועושה לעצמך שני פירסינג דמג' כן והוא מצביע את המשפט הזה כדאי לך לכתוב ככה את המשפט הזה אולי אני מסתיר את זה סקרול קודם כל זה כתוב באביסל סקרול קורא אביסל? לא אתה כותב את זה באביסל ולא מדבר? אני כותב את זה באביסל, כן עבור אוספשר טלפתיה? הוא ככה, הוא אומר לך באביסל כזה, לפחות אתה יודע את השפה הנכונה. זה מגיע עם אדם. זה כאילו, כן. שיר יושבת שם לידם עליו, ואתה אומרת, הוא אומרת וקלסתי על, אני מכירה שפה אחרת. הוא ככה מרים אלייך גבה, ו... והיא לא יודעת אביסל, שומעת אתם מדברים בשפה מוזרה, אני יודעת שפה אחרת. פחות או יותר, זה לוקח כמה דקות, הוא עם התפרים שלו פותח קצת מעל שלו, גם ככה מצייר כמה סמלים על הרצפה, ולאט ככה ממזג את מה שאתה עושה עם מה שהוא עושה, ו... עכשיו, צריך לתת לזה קצת זמן לעבוד, בינתיים. אוקיי, אני יוצא מהמעגל ואני אומר, קרולה, עסקה נסחרו. שיר אומרת, קרולה, שחרר אותו. אני מתלבט, אוקיי, מתלבט. להטיל בנישמנט רמה 5 ולהטיל על שניהם. שיר אומרת לך, זה בסדר, הוא לא של אורקוס.
אתם רואים את השד הזה פשוט ככה קם לגובה של, של, שזה 3 מטר, פשוט ככה עם אחת הידיים שלו פשוט ככה מצביע לכיוון הקיר, ככה כאילו מנסה להתרכז, ואז שום דבר לא קורה, ככה מסתכל על היד שלו, לא, זה לא יעבוד ככה. אני... הוא דבל או דימן? קרול ממש לא אלף. הוא מדבר, הביסייל הוא דימן. אוקיי. דבל מדברים... קרול מסתכל עליו ואומר, אתה זוכר מה שהבטחת על מלכת האורבים? ובזה הוא מבטל את המאג'יק. פוף. אוח, יותר טוב. ככה, הוא לוקח כמה צעדים. הוא לא, לא עושה שום תנועה מאיימת לאף אחד מכם, אבל פשוט ככה מסתכל למטה על קיירו שהוא קצת פחות מחצי מהגובה שלו, ואז הוא ניגש, ככה נעמד ככה מול, מול הקיר הזה, מרים ככה את הידיים מולו, מתרכז לרגע, ואז פוף, הקיר פשוט מתנדף. אוקיי, נראה מה יש פה. אני... מכאן... זה שלכם. אוקיי. אני שומר את קיירו בינינו. אנחנו נהיה בקשר, אה? אל תדאג. אני רוצה לדעת האם יש מלכודות, אני רוצה לדעת האם יש פתחים סודיים. אתה לא רואה פה שום מלכודות, אבל את הדלת הזאת מאוד קל להזיז. אתה פותח את הדלת למקום שגורם לשאר הקברים שראיתם בדרך לראות, באמת לראות מזויפים כמו שהם היו. יש פה במה מפוארת, המקום פה די נקי, והכל פה חתוך ומסוטט בצורה מושלמת. יש סרקופג משיש לבן מושלם, כשעל החזית שלו כתוב באותיות גדולות ובכסף בגמדית, שאתם לא יודעים ככה סתם, ועל הסרקופג עצמו יש כזה דמות של גמד בלבוש מלאכותי עם שריון מרהיב, מחזיק מקוש מלחמה, שוכב שם. ערן, תגיד שאלה שרציתי לשאול ושכחתי, מה אני יודע על הסוג הזה של שד גיים? גלגל ארקנה. כן, ביתרון. יש קשה שלך חיסרון, רגיל. נכון, רגיל. נכון, כן. 11. הוא נראה שד מאוד מפואר ומאיים. אתה לא יודע יותר מזה. טוב, בסדר, אני... אני יכול לזהות אותו עכשיו שאני ראיתי אותו? גלגל ארקנה. יואל, אוקיי, לא יואל, אירן, פוקץ לא אמר לי קודם שהוא ידע. אתה רואה מתגחה, באמת אף אחד לא רואה את אוקץ. האמת אני אבל חושב על זה, אוקץ, אתה יודע איזה... אירן, בטח שאני רואה את אוקץ. טוב, אתה רואה את אוקץ. האמת אני מתייעץ עם אוקץ, אוקץ, אתה יודע מי זה היצור הזה? הוא נראה לי מוכר, אבל די אין לו בטוח, זה על צה הלשון שלי. אוקיי, אם תזכר אז תגיד לי. בכל מקרה אני אומר, חברים, אתם זוכרים את זה שאני מבקש לפעמים לתת את המכה האחרונה בקרבות? לא צריך יותר. תראו חופשי, תראו כמה שאתם רוצים, תעשו מה שבא לכם. מה אתם עושים? מוזיקה דבר? שיר פונה שנייה לשד, תגיד, אם אני רוצה ראש של שד שישאר לי להוסיף לאוסף שלי, מה אני עושה? נתקע לי הפלייליסט, עשיתי מוזיקה דרמטית. רגע, 10 דקות על ה-comprehend language, אני רוצה לקרוא את מה של הקירות. כן, אז בזמן השיר שואלת את השד, אני מחפש מלכודות. מה אני עושה בשביל להשיג ראש של שד לאוסף? אני... יורדים לאחד הגיהנומים והורגים אחד. ואז לוקחים את הראש והוא נשאר טרי, טרי או שצריך להטיל עליו קסם כמו על אלה? אני מניח שכמו כל גופה זה יתפגר לאט לאט. טוב, תודה לך על העזרה. ערן, אני מחפש מלכודות. אתה לא מוצא מלכודות פה. אני מתקדם קדימה ובוחן את המחפש פתחים סודיים. גם פה אתה לא רואה פתחים סודיים. אוקיי,
אוקיי. מה כתוב על הקיר? מה אנחנו רואים כאן? אמרתי. נכנסתם? אה, כן, כן. נכון, נכון. מה התרגום על מה שכתוב על הקיר? אתם מחכים 10 דקות? כן. כן, אנחנו מחכים. זה למה שיר דיברה עם השד בזמן ה-10 דקות. כתוב על הקבר פשוט בצורה מאוד ברורה, מלר. מה? הוא נעלם. באתי להגיד אם הוא מתחיל להרביץ לפסלים אחרים. זה מה שכתוב. מה זה מלר? אנחנו יודעים מה זה? כן, אתם יודעים מה זה. זה השם של המלך. זה השם של המלך של יוצר שבט מלרקין. יש להם מאוד, הרבה מאוד יצירתיות בשמות. כן. טוב. נראה לי שיש לנו את כל מה שאנחנו חיפשנו פה. אז פה המומיה, אז צל, פה המומיה? כנראה שפה המומיה. אז בוא נכנס פנימה, שולף את הוונד של הפיירוולס, מסתכל סביב, איפה? לא. צל, צל, משתמשים בכוח קדוש, לא באש, זה יותר טוב. אוקיי, מצביע לך עם הוואן כזה. משתמשים במשהו קדוש. אני אומר לו ככה. תקשיבו, התוכנית היא כזאת. אברוס הולך לעשות לנו קל לפתוח את הסרקופג. סקול תהיה מוכן עם פיירבול. אני אהיה מוכן לעשות סטאבי סטאב. וכל השאר תצאו רגע מהחדר. אתה לא רוצה... איך שאתה מסיים להגיד את זה, סקרון ניגש לסרקופג, שם את היד ומנסה לדחוף את המכסה. הוא כבד. אתה לא יכול לעשות את זה לבד. אני חושב שאתה רוצה אולי שאני כאן בחדר, במקרה שקפצת עליכם איזושהי מפלצת, צריך לעצור, לא? טוב. רגע, יש לי רעיון. מישהו יכול לקשור את החבל מסביב למכסה של הקבר? יש לי רעיון ממש מגניב. אני לא יודע איך לקשור את הדבר הזה. זה פשוט בלוק של אבן. תקשור מסביב. אבל יש פסל של גופה עם כל מיני... אפשר לתפוס את על הפסל עצמו. טוב, תראו, חבר'ה. בואו, let's move it along. בואו כולנו לחוף יחד. הערה. רגע. הערה שאני כותב לג'י-אם, שנייה אחר כולם, רגע. בזמן שהוא כותב, ערן, שאלה שמעניינת אותי. אתה זוכר את המטה שיש לי? איזה, הרודד בקקיפר? לא, הסטף, אתה יודע, משהו קשור לפלר יותר, הארקינג פוקט, כן, כן. האם קורה לו איזה משהו? לא. אז זה שקשור לשד המקורי. כן. לא קורה לו כלום. אוקיי, מעניין. אוקיי, אז בואו כולנו נדחוף. שיר אומרת, יש לי רעיון טוב יותר, המטטה שלי הרבה יותר חזק ממני, ואם נקשור את המכסה ואני אנסה למשוך עם המטטה, זה יהיה יותר טוב. יש לו 500 לליברה קר קפסיטי. אני מטיל שתי גיידנס, כי אני יכול לנסות לשמור על קונסנטריישן. אני חושב שזה קצת בעייתי לקשור את המכסה למטטה, מאחר שאין למה לקשור אותו? כן. מסביב! רגע, מסביב זה מונח על או שזה שקוע בפנים? זה מונח על. אז יש מה לקשור, אם זה שקוע אין. למה? מה, מסביב כאילו? כן. טוב. לא, אתה באמת, אני לא מבין איך זה יכול לעבוד. אתה, יש לך לוח, תחשוב שזה המכסה. אתה קושר חבל כאן מסביב, יוצר מולאה, המטטה אף בגובה שלו, ככה. זה לא נראה לי יחזיק מספיק. זאת אומרת, זה חבל, כן. לא פחות מהחבל, החבל יחליק. אתה לא ממש יכול לחזק אותו. טוב, בואו נדחוף את זה וזהו, יאללה. אנחנו מנסים פתרונות יצירתיים, בואו ננסה כולנו לדחוף את זה. לפעמים הפתרון הטיפשי עוזר. כן, לשיר יש קרובר, למי שיש משהו נוסף? ידיים. לי יש גם קרובר, משל עצמי.
צל ואני, אני, שנינו יש לנו גיידנס. פשוט, אז כולכם דחפים? כן, שיר עם הקרובר שלה, נכון? זה מביא את הרון נראה? זה לא משנה, כבר כולכם דוחפים. כן, כולם דוחפים. אני רוצה שכולם יגלו פרספשן בחיסרון. פרספשן בחיסרון? כן. אבל אני לא יכול להטיל בחיסרון פעמיים. איזה יתרון יש לך. רגע, מה עם קלוק? הוא גם שם? כולם. לא, לא קלוק. ערן, האם אני יכול לא להטיל בחיסרון כי יש לי יתרון? למה יש לך יתרון? המונוקל. לא, זה לא קשור. אבל המגן של סקרול כן קשור. אז אני חושב שאף אחד מכם לא שם לב, אבל מה שקורה זה ככה. אתם משקיקים את הכוח, דוחפים את המכסה, הוא נופל לרצפה בקול גדול. אנחנו לא דוחפים עד שהוא נופל. חצי. לא מפילים את זה. אוקיי, אתם דוחפים ככה עד שהוא קצת מתחיל לנדד לקצה, אתם רואים בפנים גוף, ממש מומיה, של מה שנראה כמו גמד, עטוף כולו בתחריכים, אבל משהו שנראה באמת מפואר, יש לו כל מיני קדים כאלו מפוארים, והוא עצמו ככה מכוסה בתכריכים שמראים המון המון כבוד. הדבר הבא שנשים לב אליו זה שביד אחת הוא מחזיק מגן ממתכת עם פשוט עם כל כך הרבה דנטים שקשה להאמין שהדבר הזה עדיין מחזיק מעמד, אבל חוץ מזה הוא במצב מצוין. וביד השנייה הוא מחזיק מקוש מלחמה מאיזושהי מתכת ירקרקה מנסנסת. שייני. ואז יש בום, אבל הוא לא מגיע מהחדר הזה, הוא מגיע מהחדר השני. ואני חושב שהדבר הבא הוא שאוקס ככה אומר לקיירו, הבוס, ואני חושב בשלב הזה חושך? חושך? פשוט ככה חושך, ואוקיי, פשוט ככה אומר פוס, ומה שקיירו רק קולט זה לא שד אחד, שניים, ופה אנחנו נסיים. דרך אגב, בחושך אוקיי כן רואה. ערן, קראת מה שרשמתי לך? כן. The devil have devil sight. כן. אבל החשיכה היא רק בתוך החדר הזה, היא לא מספיק גדולה. אצלנו חשיכה? כן. אוקיי. פשוט פוף דארקנס, ואתם שומעים בוים בחוץ, ואוקץ משדר שני שדים. שני שדים. אוקיי. מעניין. וזהו להיום. היי, מצאתי דבר לך אמיתי. האם הוא בוגד באיראן? בטוח הוא בוגד באיראן! עשיתי איתו אבל הסכם ו-28 אינטימידיישן. אבל עשית איתו הסכם? האם סגרת את ההסכם סופית? או רק עשיתם את הסימנים? לא, עשינו את ההסכם סופית עם החתימות והכל. וגם עשיתי אינטימידיישן של איזה Natural 20, זה יצא 28. אבל גם החפץ שמייצג את הקשר הקודם שלך לא השתנה. לא מגיע לו איזה זריקת ארקנה להבין את זה? בואו נעשה את זה במשחק, בפעם הבאה. אוקיי. תרשמו לעצמכם. איזה באסה. תרשמו לעצמך, אני אני רושם כאן. אני חושב שאני רק אוסיף ש... יכול להיות שהוא בכלל לא דימון, יכול להיות שהוא מתחפש והוא הצלג הזה או מה שזה לא היה, או הסלט הזה שיכול לשנות. אני חושב שרק אוסיף שפחות או יותר בשניות האחרונות ככה אוקיי, אני אגיד לך ש... לא, אני לא מזהה את זה, לא ראיתי כזה בחיים. אוקיי. ואוקיי, ראה את הסלטים האלה לפני זה, לא?
סלט ירקות, סלט פירות, זה דווקא משעשע, כי בגלל שכשאני מכין סלט, אני בדרך כלל מוסיף לזה, זה לא קצת TMI, אבל כשאני מכין סלט, אני מוסיף לו בדרך כלל טחינה, וקצת קוטג' ובלסמי, שזה שחור, אז כשמרבבים את הכל ביחד, הסלט יוצא די אפור. גרי סלט. אם אתה רוצה, אתה יכול להוסיף רק טחינה אתיופית, וזה יוצא גם אפור. אוי לא, בטח תגיד לי עוד רגע שגם שני הפסלים האחרים זה עוד סלטים. אנחנו צריכים להפור אותו. סדרנות רגע, I want to nominate שחר for inspiration. כן, זהו, אני רוצה, אני הרחבתי את זה קצת, אני רק אעביר את זה, תן לי להעביר את זה לזה. אז, אני חושב שבאמת לפחות על הפרסונליטי טרייט, קיירו יקבל אינספיריישן? קול. קבל אינספיריישן being stupid! ואני חושב שגם סקרול מגיע לאינספיריישן על זה? אני חושב שזה כבר האינספיריישן השלישי שלי. אז אני אשים לעצמי מרקר? כן, אני צריך למצוא הזדמנויות טובות לבזבז את האינספיריישן. אחת הסיבות שלי לתת לכם יותר זה שישתמשו בזה יותר, זה מעניין יותר. כן, כן, אני פשוט רוצה לשמור את זה להזדמנויות שאני ממש צריך ואני אף פעם לא רוצה הזדמנויות טובות. ערן, שים לב ליואל. כן, עוד מרקר למה? שמי לך גם אינספיריישן. כן, אני שמתי את זה, אני שם את זה בג'ימלר. ו? אמרתי גם לסקרול, נכון? כן. אני חושב שגם מגיע לשיר על הסוג של השד שרלוונטי לה. לא, זה לא של אורקוס, זה לא לא. עוד מישהו? אני חייב לציין ששני המשחקים האחרונים היו לי קשים. זה לא רק לך, כן? גם אחרים שצריכים להתמודד עם הדמות שלך. אז למישהו יש עוד תשובה על אחת השאלות האלו? אני חושב שגם לשיר עם כל העניין של אורקוס, כן, הוא לא של אורקוס, נשחרר אותו, קדימה. לא מספיק חזק לפי דעתי. אני לא יודע, did I progress the campaign in leading us into this? כן, אני חושב שכן. זה הייתה התקדמות חשובה. אני חושב שאפשר עליו אינספיריישן גם ליואל, כי סקרול בעצם... סקרול קיבל. השאלה על מה? אם זה משהו אחר, אין לי בעל תת שוב. אני רואה את הנוד פותח את ספר הקסמים שלו. לצל יש רק אינספיריישן אחד, נכון? אז אם זה הכל... שתנתק את השידור, נדבר על חיות מחמד שמרוקנות אינבנטורי. אוקיי, אז תודה רבה, אני מקווה שהיה נחמד, אני מאוד נהניתי, התקדמנו, ייי, בתקווה במפגש הבא נגיע לקומה 7, נראה. אני מקווה. אז אני אקח לקרב הזה. וואן קאסט. אחד מהם ייכשל בקריזמה ואולי יהיה בניש, אז זה יהיה של אחד. זה יהיה מעניין, זה מה שבטוח. להתראות. ביי. הבעיה היא... רגע.